עכשיו אני רוצה לדבר על נושא חדש. אתה משל עצמך? כן. בבקשה. אני קשוב עליך, אבל אני יודע שזה קשור לזה, תיארו לי לעצמי. מה זה קרה? מה שדיברנו קודם לא היה קשור. אני זורע את הזרעה בדרך מהבית לפה. טוב, הנושא הוא מתחיל בעוד ג' אבל מאחר שאני לא מחויב לאלף ב' אז התחיל בעוד אחרת. הנושא נקרא הפצה ואיך הפצה, מה זה הפצה ואיך זה עוזר לבן אדם. אוקיי, הפצה, זה הנושא. זה מתחיל בעוד נון, סתם. עכשיו בואו תסתכלו, מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. זה אומר כזה דבר. הבן אדם, כן, הבן אדם, אחד הדברים שמונעים ממנו, שמרחיקים אותו מהאושר וכו' וכו' וכו', זה שהוא מבין את כל הדברים בצורה מופשטת, אבל הוא לא מבין אותם במוחשי. זאת אומרת, זה לא חלק מהחיים שלו. נגיד, הוא יכול לקרוא 10 ספרים, איך שלא יהיה אכפת לו מהכסף, ואיך שהם יגנבו לו הכל לא אכפת לו. אבל אם תגנוב לו, אם אני עכשיו הולך ברחוב ומישהו יגנוב לו שקל, הוא לוקח אותו. מה קרה? רגע, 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 אבל אתה עכשיו קראת ספר שלא אכפת לך שיגנבו לך, אז מה אתה לחוץ מהשקל? אם באמת קראת ספר שמסביר לא אכפת לך שיגנבו, אז אם מישהו בא ברחוב שעודד אותך, אומר, תן לי את הכסף. מה אתה? קח את הכסף. כן, למה אתה רב איתו בכלל? זאת אומרת, אצל אנשים יש את הפער בין ההבנה לבין העולם הממשי שלנו. עכשיו, זה גם אחת מהסיבות שהסברתי, למה כדאי להגיע למפגשים, מי שזוכר היה וידאו על זה, שהמפגש הופך את זה לממשי. זה לא סתם איזה תיאוריה מרחוק, זה בעולם הזה שלנו, הנה. עוד פעם, גם אם בא למפגשים, הוא צריך לחוות את החוויה עם כל הכבוד, זה כמו לקרוא את הספר. אני מסכים, אני מסכים. אני רק אומר, אני אומר באופן יחסי, ללשבת בבית מול המחשב, לא, באת, נחית, נגעת, כן, נתנו, הרגשת, לא, כאילו. עכשיו. ואחרי 10 ספרים, הוא לא יכול להניח את זה וללכת? אתה תניח ותלך, רק שזה ילך מעצמו. את הכסף, מה? לא הבנתי. שהוא מבין שכבר לא צריך את הכסף. נו. כי אם צריך להגיע, יגיע, נכון? שאני... לא, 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 לא קשור, לא קשור. לא משנה, עזוב, שכח את הכסף, שכח את הכסף. הרעיון זה פשוט. שכח אותו, תגיד אחרי ששכחת. הרעיון הוא פשוט, הרעיון הוא פשוט. אתה מבין מה אני מבין? אני מבין מה עוד לא הבנת אפילו. אתה מבין? לא משנה. הוא מייצג אותי בעצמו. והוא מדבר על עצמו. זה ברור, זה ברור, זה ברור. בוא נתקדם. בוא נתקדם, בוא נתקדם, בוא נתקדם, בוא נתקדם. בוא נתקדם, תקשיבו שנייה אחת. עכשיו, מה שאני בא להגיד, אחד המחסומים הכי רציניים של אנשים, זה גם איך הם מציגים את עצמם מול העולם. זה אחד המחסומים הכי רציניים. זאת אומרת, הבן אדם כאילו מתבייש באמת של עצמו. נראית, יש לו איזה אמת, שהוא חושב שמשהו זה אמיתי, אבל הוא מתבייש להגיד, זה מה שאני חושב. כאילו, הוא מתבייש ללכת ברחוב ולהגיד, אני חושב ש... הוא מתבייש. עכשיו, זה כמו סוג של זוגיות, נגיד. נגיד שהילד שלך, נגיד, היה מתבייש להגיד שאתה אבא שלו. מה היית מרגיש? לא נוח. רק לא נוח? והמשלים עם זה בהמשך. אבל הרבה מעבר ללא נוח. לא, אבל מה היית אומר על הילד הזה? זאת אומרת, זה ילד זה? מה, אני נותן לו וזה וזה וזה, הוא מתבייש להגיד שאני אבא שלו? אמת. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהבן אדם, יש לו את הבושה, שהוא מתבייש להגיד, זאת האמת שלי. ככה אני חושב. אני חושב ככה, ואתה זה שטועה. יכול להיות שאתה לא טועה. אבל הוא מתבייש להגיד מה הוא חושב. לא, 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 נפרסם, נפרסם. נכון, נכון. כן, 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 כן. עכשיו, מה שאני בא להגיד, אנשים שעושים חיפוש רוחני, אז אחד הדברים שקוראים להם בדרך, שהוא אומר, תראה, אני הבנתי, אבל לא רוצה להגיד לאחרים. עכשיו, הוא אומר, בעיקרון, יש לי גם, כי אם אתה למדת, קראת הספר ולמדת בזה וזה, למה אתה צריך לרוץ לספר על אחרים? תדאג לעצמך קודם, קודם כל, הרבה אנשים אומרים, קודם כל שאני אבין את עצמי, וזה וזה וזה, ואז אני אלך לפרסם לאחרים. שזה, יש בזה היגיון גדול. כי אתה צריך להתמקד בעצמך, מה אכפתך מאחרים וכו'. אבל, מה שאנחנו קראנו פעם קודמת ברבי נחמן, בן אדם יש לו שקר, והוא מתבייש להגיד את השקר, אז הוא עוטף אותו באמת. הוא כאילו לא נעים לו לשקר, אז הוא כאילו עוטף את השקר בדבר אמיתי. מה זאת אומרת, לא נעים לו להגיד שאני לא רוצה... לא נעים לו להגיד, אני מתבייש לספר לכולם שאני התחלתי לבדוק מה אני עושה וזה וזה וזה. אז לא נעים לו להגיד, תראה, אני מתבייש לדבר איתם על מה שאני לומד. אז הוא אומר, תראה, אני לא מדבר איתם.
סתם, לא כי אני מתבייש, כי אין לי זמן, כי אני עסוק, כי זה מיותר, כי אני לא ראוי, בלה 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 בלה. לא כי אני לא ראוי, הרבה פעמים זה כי ההקשבה שלהם היא לא ממוכנות שאתה נמצא. לא משנה, אבל השאלה האם אתה מולך... אני יכול להגיד שאני מסובב את זה, אבל כשאתה מביא דברים לאנשים שחיים את הרגע, אבל לא ממש את הרגע, את הסיפורים שלהם, הם מנותקים מהשיחה של מה שאנחנו מדברים. קודם כל הזמן, אבל אתה יכול לדבר איתם קצת. אתה יכול לדבר איתם טיפה. אתה יכול לתת לו ספר, להגיד לו, הנה, יש משהו ש... אתה יכול לא להתבייש, להגיד לו, הנה, אני חושב שזה טוב, אני נותן לך. כמו שהוא, יש לו את האומץ להגיד לך, בוא למשחק כדורגל, או יש פה תוכנית טלוויזיה, תראה אותה. אתה יכול להגיד לו, לך יש לך להיות האומץ, להגיד לו, תקשיב, זה ה... כמו שהוא יכול להגיד לך, תראה חדשות בשמונה. אתה יכול לקח, תקרא את הספר, מה אתה מתבייש? אומר, לא, אבל חדשות זה... שרגע, מה אני בא להגיד? מה אתה רוצה להגיד? שלמשל בחוויה שלי, אני לא חובה או מרגישה שזה בא ממקום של בושה, אלא ממקום של אין לי כוח כאילו לשכנע. אני אמרתי שאת חובה את זה במקום של בושה? כן. לא, לא. כן, תקשיב, אני אסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם. הבן אדם... אתה אחד אתה פתאום? הבן אדם... אני כשאני שומע אותך, אני אומר לעצמי לפעמים, אני נכון, הוא צודק, כאילו אתה מדבר עליי, ואני שומע שאתה מדבר עליי, אבל אני אומר רגע, אבל גם על הפוך אתה מדבר עליי. אז מה את בוחר עכשיו? אני בוחר שתבין את כל ההיבטים. תבין את כל ההיבטים. אז אני רוצה להגיד כזה דבר. תראי, זה ברור שיש מלא סיבות למה שלא תלכי ותספרי לאנשים על המפגשים האלה. כי אין לך זמן, כי זה קשה, כי זה... מלא סיבות. כי את בכלל עסוקה במדיטציות, לא יודע מה, יש מלא סיבות, אוקיי? אבל אני טוען שהסיבות האלה הן גם חיפוי של דברים שלא בא לך בגלל חולשות. נגיד, לא נעים לי, תחשבו שאני משוגעת, לא יודע מה, דברים כאלה. ירקו עליי, ינדו אותי חברתית. ינדו אותך חברתית, אז למה ינדו אותך חברתית? אבל הלכת עכשיו, קראת הספר, לא אכפת לך שינדו אותך חברתית. אז מה אתה מפחד שינדו אותך? שינדו אותך, מה קרה? אולי אם ינדו אותך, אולי אחד תבין למה אתה חי. ואני נגיד אומר, אני מפחד שינדו אותי חברתית, אני מפחד שיסתכלו עליי כמו על מוזר. עכשיו, מה שבן אדם לא מבין, שהמחשבה שאומרת, אני מפחד שיחשבו שאני מוזר, זה מה שמרחיק אותו מהאושר. כי מה מלובש במחשבה שאומרת, אני מפחד שאנשים יחשבו שאני מוזר, זה בעצם שהוא אומר, אני חושב שמי שמוזר הוא לא מספיק טוב. ואז בעצם זה אומר, שאתה לעולם לא תבין את המציאות, כי למציאות יש שכל מוזר. עוד פעם, בן אדם שאומר, אני מפחד שאנשים יחשבו שאני מוזר, נגיד, אני אומר לו, למה שלא תיקח את הספר, תן למישהו? לא, יגידו, זה מוזר, זה ישתגע. עכשיו, מה הוא בעצם אומר? הוא בעצם אומר שבעיניו, מישהו משוגע, הוא פחות טוב. כי אם הוא היה חושב שמי שמשוגע זה יותר טוב, הוא אומר, וואלה, אני אביא להם את הספר שחשבו שהשתגעתי. אבל לא, מה פתאום? לא, אני לא אביא להם את הספר שלא יחשבו שהשתגעתי. אז זאת אומרת שהוא בראש שלו חושב שאם יחשבו שהוא משוגע זה פחות טוב. ולמה הוא חושב את זה? כי הוא חושב שמשוגע זה פחות טוב. ולמה הוא לא מבין את עצמו עד היום? כי הוא לא מוכן להשתגע. כי כדי להבין את עצמך, מנגנון כל כך מתוחכם שכדי להבין את עצמך צריך מוכן להשתגע. ולמה אתה לא מוכן לראות את הדברים כפי מה שהם? כי זה נראה לך משוגע. כאילו, הבן אדם... כי הוא בא מתפנים בסדר. הכוונה היא ש... לחוויה את הדחייה. עכשיו אם אני ניגש לבחורה, ואומרת כאילו, ניגש אליה עוד פעם, זה תמיד כבר באופי של החוויה הדחייה. לא, זה ברור. אתה יכול לשמוע את הלא, ואתה יכול לבוא ולפנות שוב ושוב ושוב, עד שתגיד כן. אני מתכוון למשהו אחר. אבל אותו דבר לחוויה הדחייה, כשאני משתף, על מהפכה של אהבה למשל שנים. מה, אתם עושים דברים הזויים כאילו, אז מה הקטע שלכם? כאילו, אתה מספר למישהו, אתה שומע את הדחייה בצלילים שלו. אז אתה כבר לא רוצה לספר לו שוב על ה... יפה, למה לא בגלל פחד מדחייה? לדוגמה, הנה, פחד מדחייה. עכשיו, רגע. עכשיו, חלק מהתהליך הרוחני, חלק מהתהליך זה ההתמודדות עם פחד מדחייה. בסיפורים שמסופר על, לא משנה מי, אז מסופר שהם היו הולכים, יוצאים לרחוב, אני חושב שזה קשור לברסלבים, אבל זה לא מסופר במקור עליהם, היו בכוונה לובשים בגדים, לא, בגדים מכוערים, כדי שירקו עליהם, כי הם רצו, הוא היה נגיד, עכשיו נגיד, אתה הולך לרחוב, אתה אומר, בוא, כאילו, כמו ביפה ובחנון, לא, הפוך.
כמו ביפה ובחנון, אם אתם רואים אותו שכל, כמו ביפה ובחנון, שלקחו את היפות וחיירו אותם, ואמרו לה עכשיו לכת, וכשישראל היא לכת מסתדרת. היה כזה משימה שאמרו, בוא נראה אם יש לה רק שכל או שהיא רק מה יופי. אז לקחו אותה, עשו לה איפור וזה כדי שהיא תראה מכוערת, אז אמרו לה עכשיו לכת וכשי עם הבחור שם להוזיז את הספה, שיעזור לך להרים משהו. כאילו, אבל מה עשו? עשו לה יותר יפה מזה, עשו לה. אמרו לה, עכשיו יש לך משימה קלה. את רואה את הספה הזאת, תעמדי ברחוב וכשי עם אנשים לעזור לך להעביר. ספרו, ועושים תחרות, מי שמנצח זה מי שיעביר הכי הרבה. היא מתחרה. כל אחד, בוא תעזור לי, יאללה, טיק טק, סגרה שעה, 100 אנשים עזרו לה להעביר. עכשיו אומרים לה, אין בעיה. עכשיו אנחנו נחאר אותך, עכשיו נראה אם תצליחי לגרום ל-100 אנשים לעזור לך להעביר את הספה. כאילו, קודם כל נציב לך את הרף, שאת נראית טוב, שנדע מה את כן יכולה לעשות. עכשיו בוא נראה אותך משיגה את אותו דבר עם השכל שלך, לא עם האופי שלך. זה יכול לעשות את הדרמה החזקה, אז מה? לא, זה גם יכול לעשות את הדרמה הטובה, שהיא תבין שהיא לא שווה כלום, שהיא תבין שהיא שווה רק את היופי שלה, לדוגמה. אבל זה מורכב גם ממצב חברתי בסך הכל, אם אתה מסתכל על זה. זה מורכב ממצב חברתי, מהתשתית שמבנית החברה. לא, אבל אני מדבר על משהו אחר. נכון, נכון, נכון. מה שאני בא להגיד... אני אעזור ליפה... מה שאני בא להגיד... אז מה? אם מדברת מספיק טוב, אז מה? לא, אתה מבין, תלוי לך... מה שאני בא להגיד, מה שאני בא לתת את זה כדוגמה, כדוגמה למהלך שהבן אדם משפיל את עצמו כדי לבדוק מה הוא באמת שווה. עכשיו, נגיד שהוא אומר פחד מדחייה חברתית, אבל זה לא פחד מדחייה חברתית, זה פחד, אני אתן לך דוגמה. זה פחד שאתה חושב שאתה לא מספיק טוב. עכשיו אני מנסה למצוא את הדוגמה. לדוגמה, לפעמים אתה נהנה כשדוחים אותך. לדוגמה, נגיד שיש לך יעלום ששווה 100 מיליון, נגיד. עכשיו, אתה, עכשיו, מי יהיה מוכן לשלם לך את ה-100 מיליון? רק מי שמבין ביהלומים. אז נגיד אתה הולך לשוק, אתה אומר למישהו, מי מוכן לקנות את היהלום הזה 100 אלף דולר? מחלך מפה, עזוב, זה זכוכית, זה זה. עכשיו, כל פעם שדוחים אותך, וואו, תראה כמה יהלום טוב זה שהם לא מבינים אפילו שזה טוב. אם אתה מודע שזה טוב. בדיוק. אם אתה היית משוכנע שמה שאתה חושב זה אמת, אז לפעמים זה שדוחים אותך, זה בכלל מפרגן לך. אתה אומר, וואו, תראה כמה זה מיוחד, שאף אחד לא קולט כמה זה טוב בכלל. כי אתה 100%. זאת אומרת, שהפחד מדחייה נובע רק כי אתה חווה את הדחייה שלהם. זאת אומרת, אתה מצליח להזדהות עם הדחייה שלהם כלפיך. כשאתה חושב שמה שמורים לך זה חצי נכון, ולא בא לך לחשוב על זה שאתה לא מספיק בסדר, אז אתה לא רוצה שהם יגידו לך שאתה לא מספיק בסדר. אבל אם אתה בטוח 100% שזה טוב, אז זה לא מזיז לך שהוא דוחה אותך. אתה הולך להציל אותו בכלל, אתה הולך להציל אותו. תחשוב שעכשיו נגיד יש לך ילד משוגע, נגיד, והוא מתחיל, והוא נגיד מכניס את היד לחשמל, אתה מושך אותו משם, והוא צועק עליך, אתה מציק לי, אתה מציק לי. עכשיו, האם אתה חווה דחייה? לא. אתה אומר, אני מציל אותו בכלל, הוא משוגע. הוא משוגע, הוא לא מבין, ואני בכלל עושה לו טובה שאני מרחם עליו, שאני ניגש אליו פעם נוספת. כמו שאתה כותב באתר, 100% הצלחה, ואתה... אני גם אין לי בא להתחייב ל-100% כישלון. לא, זה סיפור אחר. אני לא אכפת. נכון. עכשיו, השאלה היא אם אתה בא מגישה. מה שאני בא להגיד, אפילו נגיד פחד מדחייה. הפחד מדחייה זה ממה הוא נובע? האם הוא נובע מתוך... עכשיו, אם אתה באמת בטוח שמה שאתה עושה זה טוב, אז אתה אומר, אני בכלל מרחם עליו. זה בן אדם מסכן, שהוא לא קולט, ואני עושה לו טובה, שאני מסביר לו. נכון, אתה אפילו כשהוא דוחה אותך, זה גורם לך להרגיש טוב, אתה אומר, תראה, וואלה, אני עושה לו חסד. כי אם הוא כל כך לא מבין אותי, אז אם אני מדבר איתו, אני כנראה עושה לו ממש טובה. כי אם הוא היה ישר מבין אותי, טוב, נו, כבר מבין אותי. אני מנסה לשחזר אצלי בדברים שאני בטוח ב-100%. שהם טובים. ושהייתה שם דחייה, ולא רציתי דחייה. איזה דביל הוא, מה? כן? תקשיב, אתה לא היית נפגע מזה. זה 100%. אין מצב שאתה תחשוב שמשהו טוב, ומישהו יגיד לך שהוא רע, ואתה תרגיש עם זה רע. כשמישהו אומר לך, אני לא רוצה אותך... זה גם נקידת עמדה. אם אתה באמת חושב... אז אתה לא מכיל את החוגה. כשמישהו אומר לך, אני לא רוצה אותך, הוא בעצם מציף בתוכך את המקום שבו אתה לא רוצה את עצמך. כשמישהו אומר לך, אתה מכוער, הוא בעצם אומר לך את מה שאתה חושב על עצמך, רק לא רצית לחשוב עליו קודם. עכשיו, אם היית בטוח שאתה לא מכוער, אז לא אכפת לך שאומרים שאתה מכוער. היית אומר, תראה את העיוור הזה, הוא לא קולט שאני יפה. אתה מבין? הפחד להתחיל עם בחורה זה לא בגלל ש... לא לגמרי. מה? לא לגמרי. אתן דוגמה, נגיד שאתה מפחד להתחיל עם בחורה, נניח,
למה? כי היא תגיד לך, לא רוצה אותך, אז מה אם היא לא רוצה אותך? תגיד, תראה את הטיפשה, איך היא לא רוצה אותי. זאת יותר טוב שהיא לא רוצה אותי, היא לא מבין, בכלל היא לא שווה שאני אהיה איתה אם היא לא רוצה אותי. זאת אומרת, לא, היא לא רוצה אותי כי היא חושבת שאני לא מספיק טוב, ואתה חושב שאתה לא מספיק טוב, לכן לא מפריע לך שהיא לא רוצה אותך. אם היית בטוח שאתה יותר טוב ממנה, ושהיא רק לא קולטת את זה בכלל, ואין לך שום אפילו שמת של רגשי נחיתות, אז מה אכפת לך שהיא לא רוצה אותך? אתה אומר, תראה איזה מסכנה, איך היא לא רוצה אותי, תראה, אני מרחם עליה. היית עושה לטובה ואומר, תקשיבי, אני ממליץ לך המלצה אישית, כדאי לך לרצות אותי, אל תצרבי. אל תתחי, את לא קולטת מה, את לא קולטת מה את מפספסת כאן, מה את ככה אומרת לא רוצה, מה לא רוצה, את יודעת מה, את יודעת מה נשארה בכלל, מה את אומרת לא רוצה? זה רק שאתה בטוח ב-100%. נכון. מה שאני בא להגיד, שלפעמים הפחד להפיץ, נגיד, רעיונות, הוא נובע מתוך הפחד שלך לעמוד מאחורי הדברים שלך, וזה מה שנקרא שיש לך קשר דרדלה. זאת אומרת, אתה בזוגיות, אבל זוגיות כזאת, ככה, כאילו מעוררת. עכשיו, בתכלס, אתה בתכלס, החיפוש הרוחני הוא סוג של זוגיות. זוגיות עם מי? עם האמת. מה האמת שלך? עכשיו, אתה בזוגיות עם האמת. עכשיו, אם אתה מתבייש באמת, אתה מתבייש לייצג את האמת, אתה מתבייש להגיד זאת האמת, אז האמת אומרת, הבן אדם הזה לא בא לי להיות איתו בקשר. מה הוא מתבייש? מה, הוא מתבייש ממני? כאילו, את מנסה להיות בזוגיות עם אלוהים, ואת מתביישת להגיד שאת בת זוג שלו. אז אלוהים אומר, עזוב זאת, זאת לא רצינית. את מבינה? כאילו, כי אם אתה בטוח במשהו, אז תגיד אותו, מה אתה מפחד? תגיד, זאת האמת שלך, מה אתה מפחד? מה, אתה מתבייש? אתה אומר, לא, אבל לא נעים לי מה יגידו החבר'ה. זה כמו להסתיר את הדייט מההורים. והוא אומר, מהחברים. איך את יודעת, נגיד, אם מישהו רוצה אותך או לא? אם הוא מחביא אותך מהחברים, סימן שהוא לא כל כך רוצה אותך. אז מה קורה? את מנפנפת אותו. את אומרת לו, מה קורה? מה הסיפור? אומר לך, לא, אני לא רוצה שהם ידעו שאני יוצא איתך, אז מה זה אומר? שהוא לא רוצה אותך, הוא לא גאה בך. אז מה את עושה? את זורקת אותו ממך. זאת אומרת, אם את מתביישת להגיד משהו שאת חושבת שהוא אמת, יש משהו שאת חושבת שהוא טוב, את מתביישת להגיד הבאים, בוא תיקח, תקרא. עכשיו, זה נכון, אני עוד פעם אומר מההתחלה, זה נכון, שיש גם סיבות נוספות, כי אני לא מספיק מוכשרת, ואני לא בטוחה בכלל שזה נכון, ואני פתאום נצמדת, והיא פתאום נצמדת לאמת המוחלטת שהיא לא רוצה להפיץ רעיונות, שהיא לא בטוחה באופן מוחלט שהם טובים. נגיד, אם זה היה משהו אחר, נגיד, ביסלי, כך. רגע, אבל רגע, שנייה, לא רוצה את הדוגמה, ואני אומר, למה אני לא נותן לו ספר? כי אני לא בטוח באופן מוחלט שזה טוב. רגע, הוא אומר, רגע, אבל כתבת שצריך להיות בטוח באופן מוחלט, נכון, אז אני לא בטוח. אוקיי, אבל אתה מיישם את זה בכל הדברים. אם עכשיו היה לך כרטיסים חינם לאיזה הצגה, היית מציע אותם למישהו? אז למה? ואתה בטוח באופן מוחלט שזה טוב? לא, אז מה פתאום אתה מציע לו? אז למה את זה אתה לא מציע? מה פתאום עכשיו, בדיוק כשהגעת לדבר שאתה הכי חשוב לך בחיים, בדיוק בו אתה מתבייש? אז אתה אומר, בכל מצב אני מבין, לא מבין את מה שאני צריך לשווק, או זה אני אמור לשווק אם אני מאמין בזה. אתה צריך לא להתבייש, אתה צריך לא לפעול מתוך בושה, כי אז אתה מתבייש באמת שלך. אתה מבין, זה כמו הבת יענה שקוברת את הראש בחול, אומרת לא יתקפו אותי. מה לא יתקפו רק, אתה לא רואה שאתה לוקחים? אבל אתה אומר כביכול שאני אמור להפיץ משהו מסוים, למרות שאני לא מבין אותו, או לא למדתי אותו. לא, תפיץ אותו, לא, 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 את מה שאתה מבין, לא, בדיוק, בדיוק. אני לא אומר, תגיד מה שאתה לא מבין, את האמת שלך. אז בא, לפני שאני אתחיל להפיץ אותו, אני קודם צריך להבין אותו. לא, לא, שאתה נותן למישהו להבין. קודם להאמין בו. כשאתה נותן למישהו כרטיסים להצגה, אתה יודע מראש ההצגה טובה? לא. אז איך אתה נותן לו? אתה נותן לו, אתה אומר לו, אני חושב שזה עזור לך, אני חושב שתהנה. קח כרטיס להצגה, אני חושב, נגיד שאתה ממליץ למישהו על מסעדה, אתה אומר לו, שמעתי שיש פה מסעדה טובה, לך תאכל. ואת אומרת שאני לא אוכל, ושאני לא יש שם באותו ערב, ושאני לא יודע שישרדו אותו, ושאני לא יודע... נכון, באותו שנייה אני צריך לשבת איתו. לא, אתה אומר, אני יודע שזה טוב, ואני חושב שזה טוב, ממליץ לו. אני לא אומר לך לשקר. אבל סוג ההפצה הזאת היא סוג של סימן שאלה גם. נכון, אבל אתה חושב שזה יותר טוב, אבל אתה חושב שזה יותר טוב מאשר לא טוב. אתה לא בטוח ב-100% שזה טוב, אבל אתה חושב שזה יותר טוב מאשר לא טוב. אתה יודע מה אני אומר? נו, מה אתה אומר? קח את החומר הכי חרא ותפיץ אותו. לא, אין בזה תכלית. לא, השאלה מה תכלית? השאלה מה תכלית הדבר? תכלית הדבר זה לא ההפצה, החומר עצמו, אלא העבודה שלך עצמה, עצמך, אני לא מסכים איתך, אני לא מסכים איתך, אני צריכה למה, אבל שאלה מה התכלית. אני אומר, אם המטרה היא שתהיה מסוגל שיבזו אותך, אז לך ותעשה את הדבר הכי מסוגל שיבזו אותך, וזה יעבוד, יעבוד. לא, אבל אני לא אומר לך סתם תלך שיבזו אותך, אני אומר, תעשה משהו שאתה חושב שהוא טוב.
לא תיקח את הדבר הכי גרוע, תיקח את הדבר שאתה חושב שהוא הכי טוב, אל תתבייש בו. עכשיו, מה שאני בא להגיד... אני רוצה להסביר משהו, אני רוצה להסביר משהו. נגיד לדומה שאת פותחת את הספר ואת קוראת, שאם מישהו נגיד מקלל אותך, זה לא צריך להוזיז לך. אוקיי, קראת. ואם אפילו מישהו יורק עלייך, זה לא מפריע לך, קראת. עכשיו הלכת ברחוב, מישהו ירק עלייך, זה מפריע לך. עכשיו, למה? כי את בראש עושה מידור בין מה קורה שאני קוראת את הספר, לבין מה קורה בעולם האמיתי. בראש שלך יש הפרדה. אוקיי, קראנו, נחמד, סגרנו, עכשיו חזור לחיים האמיתיים. אבל אם את לוקחת את הספר שכתוב בו, אם מישהו יורק עליי, לא משנה לי, ואת לוקחת אותו לחיים האמיתיים, אומרת לו, הנה, כך תקרא, נגיד, אוקיי? אז עכשיו, אם הוא יורק עלייך, אז את עדיין נמצאת עם הספר. כי זה לא הלך לאיזה עולם אחר, זה כאילו אנשים בתודעה שלהם נמצאים בשתי עולמות. יש את המפגש, יש את הספר, סגרת אותו, עכשיו עברת לחיים הרגילים, עכשיו אתה מתפקד כרגיל. לא, אבל אתה לוקח את זה לשם, אתה אומר לו, תקשיב, נגיד שמישהו יש לו בעיה בעבודה, אתה אומר לו, בוא אני אעזור לך לפתור את הבעיה. נגיד בבעיה נפשית, נגיד חבר, אתה אומר לו, בוא אני אעזור לך לפתור, ואת אומרת לו את מה שאת חושבת שצריך לעשות, לא תיאוריות את הזה. את אומרת לו, את האמת, תקשיב, בוא תבדוק האם זה באמת רע, האם זה באמת טוב, את לא מתביישת בזה. כאילו, את לוקחת את מה שנקרא, את העולם הבא ומושכת אותו לפה. עכשיו, נגיד לדוגמה, נגיד שאת נותנת לו את הספר, אז בעצם זה הופך להיות מוחשי, זה לא נשאר שם, בבית. זה פה. על המציאות. בדיוק, בדיוק, מחברת, עושה את החיבורים במוח. ואז בחוויה שלך, אם עכשיו יקרה לך משהו במציאות רע, אז השכל של הספר נמצא איתך גם בממשי, לא רק במופשט. כאילו, התרגולת והתרגול גם בזמן אמת. נסביר את זה עוד פעם. כשאתה קורא בבית ספר, רק תראו את האנלוגיה של התהליכים. כשאתה קורא בבית ספר, זה תהליך מופשט ביחס לי, אתה קם הבוקר לעבוד. כי כשאתה קורא בבית ספר, זה תהליך רוחני, פנימי, אני יושב בנוח וקורא לזה וזה. אבל עכשיו כשאני נוסע בכביש, מישהו צופר לי, נגיד נכנס בחיי מערכת, ישר שכחת מה קראת קודם. כן, ישר רגע, למה? כי אתה כאילו יש לך הפרדה בראש בין מה שקראת לבין מה שאתה מיישם. אבל. אבל. לא, אבל תקלוט את הקטע. הייתי נוכח לאיזה אירוע, אני אסתק אותה לצפי, כן. הוא הגיע אותי. אבל. אם אתה יושב בבית ואתה קורא ספר, ואתה לוקח לך את הספר, והבן אדם שאתה פוגש אותו ברחוב, אתה נותן לו, אתה אומר לו, קח את הספר, אז אם הוא ייכנס בך עם הרכב, אתה גם לא תכעס עליו. כי הספר הפך להיות חלק מהמציאות שלך. אז באנלוגיה לקחת את תמיד... אתה מבין את ההבדל בדיוק, כי אם הספר נשאר בבית, אז האושר נשאר בבית, ושאתה עושה מדיטציה טובה, ועכשיו סגרנו את המדיטציה, חזרנו לג'ונגל. לא, אתה אומר לא, המדיטציה היא, עכשיו אני משתמש בה מול הבן אדם, אתה לוקח ממשי. אני רוצה להסביר לכם משהו. החוויה של הבן אדם היא גם דרך החושים. אוקיי, עכשיו במופשט אתה לא צריך שום דבר. אבל ביחסי אתה צריך דברים. עכשיו, מה זה אומר דרך החושים? אם נגיד אתה מרגיש, נגיד שאומרים לך אש שורפת, אתה מבין. אבל אם הם מכניסים לך את היד לאש, אתה מבין הרבה יותר טוב שהיא שורפת. עכשיו, יש דיבור. נגיד אתה מדבר עם מישהו משהו, זה עדיין קשר לא מחייב. למה? כי זה דיבור. אבל אם אתה לא... אבל אם אתה לוקח את הנייר, לוקח את הספר, מחזיק אותו ביד, לא לוקח. עכשיו זה כמו שממש הפכת את זה לממשי. ואמרת לו, זה אני. כי מה אתה נותן? את מי שאתה אתה נותן. אתה לא נותן לו... אתה אומר לו, הנה, זה אני. זה סוג של טכניקה של שיווק. נכון? לא, ברור, אבל אני בא להגיד, זה טכניקה של שיווק. זה טכניקה של שיווק. זה טכניקה של שיווק שלך מול עצמך. כי זה כאילו אתה לוקח לעצמך ואתה אומר, זה אני. כאילו במקום ללכת, במקום להגיד, נגיד לדוגמה, נגיד שאת קוראת מאמר בספר שהוא מסביר משהו מסוים. עכשיו, איך את גורמת לעצמך להשתכנע שבאמת זה נכון לגבייך, כמו שיש לך רגל. מתנסה בזה, על ידי שאת אומרת למישהו, זה אני. עכשיו, נגיד שאת לוקחת את הספר ונותנת למישהו, מה בעצם אמרת? אמרת לו, זה אני. זה כבר לא מסתתרת, זה כבר לא בבית. זה כבר לא רק שאני בחדר לפני השינה. לא, לא. פה בצהריים, ב-12 בצהריים, באמצע הג'ונגל, הנה, זה אני פה. זה מוחשי. עכשיו, את מחזיקה ביד משהו פיזי, ואת מזדהה איתו, אז את מזדהה גם מה שכתוב בו. עכשיו, אם בן אדם עושה את זה כמו חמור, כי יש, נגיד, את אלה שהם מפיצים ולא יודעים מה כתוב בכלל.
עכשיו זה, דרך אגב, זה יותר טוב משום דבר. כי לפחות, הוא חבור, הוא מחובר למשהו. זה גם, תראה, יותר טוב מאשר שיפיץ זבל אחר. אבל, אף על פי כן, אם אתה עושה את זה כחלק ממהלך, לא, כחלק ממהלך, כחלק של הגדרת אני חדש. זה אני. אני עומד מאחורי זה ואני מייצג את זה. זה כבר אני מייצג את זה, זה לא הוא שמה. זה אני חושבת שזה נכון, והנה אני נותנת את האמת שלי, אז החוויה גם הופכת להיות חלק, חלק ממך. הבנו את הדבר? מה הבנו? תן אתה, תגיד מה אתה הבנת. כאילו מחזק את האמונה שלך בספר עוד יותר. לא את האמונה, את החיבור, את החיבור. עכשיו היא אמרה את האמונה, ואני אסביר למה זה נכון. כי בסופו של דבר, גם להבין שהכל אחד זה גם כן סוג של אמונה. לא משנה איך נסובב את זה, זה אמונה. בסדר? בסוף אתה נמצא למוגדר, ומוגדר זה אמונה. נכון. השאלה במה אתה מאמין. כל הדת היהודית התבססה על העניין הזה. היו כמה ליד דתי שהבינו אולי מה שהבינו, וכל השאר האמינים, ופיתחו את זה לכל מיני שרים, שנשאר רק בגדר אמוני. אם היה אחד ביהודים שהבין, זה יותר מדי. לא יודע אם היה. היה חצי, וגם זה בקושי. תראה, אני רוצה להסביר משהו. יש, לדוגמה, נושא של הפצה, נושא של הפצה. קח את הספר תורה ואתה... זה מישהו שמאמין, נעביר אותו עליו. כן, אבל שם זה קצת שונה. עכשיו במסגרת שאנחנו מופצים, איזה בבית הספר, איזה פעם זה שם. אז אתה יכול להגיד שזה שטיפת מוח ברמה זו אחרת. אוקיי. והשאלה אם זה שנתן לי את הספר הוא בא ממקום... מאיזה מקום הוא מגיע? שהוא מאמין בספר, או רק כסוג של... כדרך להוציא ממך כסף. תודעה, או סוג של הבנה, או סוג של משהו שהוא בוחר. בסדר, אבל השאלה מה איפה אתה לוקח את זה? עכשיו מה אני אומר? אז תמיד זה שלוקח, זה לא זה שנותן. לא, אנחנו נראים עליך שאתה נותן. לא אני כבר נותן אז. אבל אני מה שאני מנסה להגיד... עכשיו נתתי עד שלי ספר שלך, אבל כמו שאמרת... הוא לא מעניין, הוא שיקח וזרוק לפח. יכול להיות שיקח. זה לא בשבילו, זה בשבילך. אתה נתת לו בשביל להגיד לעצמך, אני חושב שזה נכון. אני חושב שזה נכון, מבחינתי שיקח וזרוק לפח. מה זה יהיה לך? הוא זה עניין שלא ככה. למה זה צריך שואט אותי ככה? אני אסביר לך למה. אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. כי עצם זה שאתה לוקח משהו, ואם נגיד אפילו קנית את זה בכסף ונתת לו את זה במתנה, זאת אומרת שזה עוד עלה לך כסף בכלל. זאת אומרת, אתה אומר, אני חושב, אני אתן לך דוגמה, אם היית רואה את אח שלך גובע ברעב, והוא לא מוכן לאכול, היית הולך קונה לו אוכל? היית הולך, ואם אתה יודע שהוא יזרוק, עדיין היית קונה אוכל, שיהיה. נכון? זאת אומרת, אפילו שיזרוק שיהיה על הרצפה. שאלות האופציה. אתה מרחם עליו. אתה אומר, אני לא בטוח. בטוח. לא האח שלך, הבן שלך. אימא שלך, דוד שלך. לא חשוב לי, אני לא מצטעתי. אתה מבין למה אני מתכוון, לא, כי זה לא מדויק. זה עוד פעם, זה אישי. אני אמרתי שזה מדויק. שום דבר לא מדויק. אני מדבר באופן יחסי. אני אומר שחלק מהסיבה שאנשים מפחדים להגיד למישהו כך, זה כי הם מתביישים בזה. אבל למה כך? לא נעים. אם אני מספר ומשתף, זה גם אותו כך. נכון, גם נכון. אולי לכך יותר עוצמתי מאשר כך ספר וכך. באידיאל, זה שניהם. אני אמרתי קודם שדיבור, אני קודם הסתכלתי עליו, אמרתי, דיבור זה עדיין כללי. דיברתי דיבורים, דיברו דיבורים על הדיברות. שכח, עכשיו בוא נמשיך למשחק כדורגל. עוצמה היא גבוהה יותר. תקשיב, בן אדם, תראה, יש במוחשי. עכשיו אני אומר יותר מזה, רבי נחמן אמר, מי שלוקח ממני, מי שנותן לי, הוא בכלל יותר מקבל למה שהוא נותן. כי כשאתה לוקח כמה שקלים, ואתה נגיד, נותן לבן אדם, עכשיו, אז בעצם, אתה כאילו הפסדת כסף. אבל מה שהרווחת, שבעצם הדבקת לעצמך את השכל שלמענו ויתרת על משהו. זאת אומרת, אהבה נוצרת כשאתה מוכן לוותר למען הבן אדם. אהבה נוצרת כשאתה מוכן להשקיע בבן אדם. דרך אגב, אם אתה רוצה לגרום למישהו לאורך, מה שאתה צריך לעשות לדוגמה, זה לבקש ממנו לעזור לך. עכשיו, אם הוא יעזור לך וזה יהיה לו קשה, והוא יגיד לעצמו, אני אעזור לו, אז זה יכול לחזק, עכשיו הוא הביא את היקוך, אבל זה יכול לגרום לו לאהוב אותך, כי הוא חייב לאהוב אותך כדי לעזור לך. אי אפשר לעזור למישהו ולתת מעצמך בלי שהוא אוהב אותו. אוקיי, בלי שאתה אוהב אותו. למה? כי ככה זה עובד. זה לא בא מבפנים.
כן, אז כדי להתאמץ, אתה צריך לחשוב שזה יותר טוב, ואם אתה חושב שזה יותר טוב, אז אתה מתחיל לאהוב. יש איזה מהלך שלם. מה שאני בא להגיד, שכשאתה עושה דבר למען דבר אחר, זה גורם לך לאהוב אותו. רבי נחמן, ואני אגיד לכם משהו, רבי נחמן הביא בספר שלו, וזה אחד בעיניי, למרות שהם, בעיניי ברמה המיסטית או לא מיסטית, אחד הזכויות שלי היה שאני אהבתי מספיק את רבי נחמן. הקמתי לו אתר, ופרסמתי אותו, והפצתי אותו, ועשיתי לו סיכומים, וחילקתי, וגם הייתי עומד בצמתים ומחלק ספרים, הכל, את כל הטקסים. זה? בלי? לא משנה, בלי זה הסיפורים. לא, אתה מגיע? מה? לא, לא, לא. בלי מוזיקה טראנס. לא, בדיוק. מה שאני בא להגיד, רבי נחמן אומר, על ידי האהבה, אז האוהב נאכל ברוח הנאהב. זאת אומרת, אתה שאתה אוהב משהו, אתה הופך להיות הוא. נגיד, כמו לדוגמה, נגיד שאתה מתחיל להריץ את אלביס פרסלי, אתה אוהב אותו, אתה קורא עליו, שומע אותו וזה וזה, בסוף אתה מתחיל לדבר כמו, אתה מתחיל לזוז כמו. בדיוק, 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 עכשיו, עכשיו, עכשיו. בסוף אתה גם מתחיל לחשוב כמו. עכשיו, זה עניין של דבר, אתה אוהב את הדבר. עכשיו, בעיקרון, את צריכה לאהוב כלום. אבל איך תאהבי כלום? איך אפשר לאהוב כלום? את רוצה להיות כלום, רוצה להיות הכל, אוקיי? את רוצה להיות הכל, צריכה לאהוב כלום. איך תאהבי? יש פה, מה שאתה אומר זה פרדוקסלי, למה? רגע, תן לי לסיים את הרעיון. אז אני אומר, בעיקרון, תכף אתה פרדוקסלי. בעיקרון, את צריכה לאהוב כלום. לא, בעיקרון את צריכה לאהוב את הכלום, בכבודו ובעצמו, אבל אי אפשר לאהוב את הכלום. מה אתה עושה בשביל הכלום? הוא לא ביקש ממך כלום, מה אתה עושה בשבילו? אז את אוהבת את הלבושים של הכלום, מבינה? למענם את עושה. את עומדת מאחוריהם, את לא מתביישת בהם. כאילו אני אומר, זה הרעיון, לכן יש את הלבוש של החכם, בצורך העניין נגיד שזה אני נניח, או מישהו כמוני, שאת בעצם אוהבת אותו כי הוא הדבר הכי קרוב למה שאת רוצה. עכשיו, באידיאל, את לא צריכה לאהוב את הפרצוף. צריך לאהוב את הרעיון. לאהוב את הרעיון שמאחורי, נכון. עכשיו, בעיקרון, את גם לא צריכה לאהוב את הרעיון, כי בסוף את צריכה לאהוב את הכלום. את צריכה לאהוב את הכלום שהוא מאחורי כל הרעיונות. אבל אתה מתחיל לאהוב וכו' וכו' וכו'. ולכן, ברמה הפרקטית, חלק מההתפתחות הרוחנית של הבן אדם, כתרגולת מעשית, זה כמו שכל יום הוא עושה הליכה, זה כמו שכל יום הוא אוכל 3 פעמים ביום, או נגיד כשהוא צמא הוא שותה, אז אנחנו הופכים את זה לסוג של הפצה. מה זאת אומרת? כל פעם שאתה מרגיש מדוכא, אתה חייב למצוא מישהו להסביר לו את השכל, את השכל. 3 פעמים ביום תעשה לך נועל, 3 פעמים ביום אני צריך 3 אנשים לדבר איתם, להסביר להם את הקו חשיבה הזה. תמציא לך ל3 אנשים, ואז לעשות נועל. כמו קם בבוקר, יש לך נהלים, אני היום צריך 3 אנשים לדבר איתם, להסביר להם את השכל, נגיד לדוגמה, נגיד לוקחת, נגיד לוקח שכל, נגיד שכל, הנה עכשיו חשבת, נגיד שכל, אולי חשבת ולא שמת לב שחשבת. תסתכל, אני אתן לך דוגמה, נגיד כמו שיש נועל, כל יום אני אוכל את ארוחת בוקר, כל יום נועל חדש, כל יום לפני שאת אוכלת ארוחת בוקר, כדי שתזכרי טוב מאוד, לפני שאני אוכל את ארוחת בוקר, אני צריכה מישהו, כמו שעושים בתוכניות מתיחות, בוא נראה כמה זמן אתה מחזיק אותו על הקו. אני צריכה מישהו, במשך 2 דקות, לא משנה על מה, לדבר איתו ולשאול אותו למה, למה. עכשיו, אפילו על תהליכים מקבילים, נגיד שהוא אומר בעבודה, איפה זה וזה? רגע, למה אתה חושב שזה ככה? אולי זה ככה? למה ככה? אולי ככה? הדבר אחר אפילו. אבל את התהליך של הלמה, אתה בטוח? אתה לא בטוח? אולי לא. אולי הפוך, רגע, בוא נבדוק. אולי ככה, אולי ככה, סתם, הנושא אחר אפילו. וזה האימון שלך אישית. מה? זאת האמת שלך, נכון? תעמוד מאחוריה. כמו שאתה אוכל ארוחת בוקר. אני אתן דוגמה, עכשיו אתן לכם דוגמה, נגיד בדוגמה, נגיד שאתה צמא, אתה הולך לשתות. אתה מדבר על תפילה בעצם, זה סוג של תפילה. ככה אתה מתחיל לחבר את התהליכים, ככה אתה מתחיל להתחבר לדבר הזה. זה לא נשאר מהמפגשים. בדיוק, זה ביום, עכשיו אתן לכם דוגמה, עכשיו דוגמה, נגיד שאתה צמא. אתה נגיד שאתה צמא, לא, אבל... זה בינינו רק, אני מדבר על... בדיוק, בדיוק, לא, לא בעצם, לא. נגיד שאתה... זה בינינו שאתה... בעיבור שלך. הם כאילו דוחים אותך בשיחה. בדיוק. כי אלה שדוחים אותך, הם בעצם הדחייה שיש בתוכך לשכל של עצמך. זאת אומרת, כשמישהו, אתה מפחד מה יגידו לך, כי אתה מפחד לחשוב את מה שהם חושבים עליך, כי אתה חושב את זה על עצמך. זה מה שהוא הכי חזק שלך. יש איזה מקום...
קבוצה מסוימת שיש להם גם עובדים עבודה מסוימת ובתוך קבוצה מסוימת, בתוך הם מגירים וכסביבה. כמו מדיטציה, כמו כל דבר. כן, זה או לא משנה. וכשאומרים להם, ומה קורה בעולם בחוץ, אומרים לא, שמה, את תתעסקו עם האנשים, את דברו איתם על זה, כאילו, תעשו את כל מה שאתם חושבים בתוך הקבוצה. כי זה יערר להם את האמונה. כן, לא יודע אם זה יערר או לא. נכון, למה? אחת הם יערו האמונה, כי הם עוד לא בשלים מספיק. כן, הם יזברו בחוץ. לא, לא, יכול להיות שאתה שומר, יש עוד משהו נוסף. למה לא? רגע, למה? מה שהוא אומר זה נכון, ועכשיו הוא הסביר עוד יותר טוב למה כן צריך לעשות את זה. אתה צריך, כדי להיות בטוח במשהו, אתה צריך להיות בטוח שאף אחד גם לא יערר לך אותו. נכון. לך תבדוק אחד אחד מי יערר לך אותו. כן. ואז זה גורם לך להיות בטוח. זה כמו נגיד, איך אתה נגיד רוצה לדעת אם הצלחת להתאמן בקראטה, אתה מתחיל לחפש יריבים. אתה לא אומר, טוב, למדתי את זה וזה, אבל במדבר. לא, לא, בוא נראה מי יכול להילחם בי. אז מה שרציתי להגיד, נוסע, חומצה, אז זה כאילו כמו במדיטציה שאמרת שזזים כרית בשביל זה. צריך להיות בכל, ב-24 שעות, לאורך כל העולם, זה לא שזה סביבה בסביבה. גם כשמוזיזים את הכרית על הראש שלך. כן. אתה צריך להיות גם לכל מצב, לכל תנועה של רגע. אבל מה שאני טועה, אבל מה שאני אומר, אתה אומר אתה צריך להיות, אבל אני מסביר לך איך להיות. כולם אומרים שאתה צריך להיות, הם מסביר לך איך להיות. כי הם מסבירים לך, אתה רוצה להיות יותר מודע לעצמך במשך היום, תעשה יותר מדיטציות. כאילו, עוד פעם תברח, נגיד לא מספיק, נגיד לדוגמה, אתן לך דוגמה, נגיד שכל יום, נגיד אתה רב עם ספקים, נניח. ואתה לא מצליח להסתדר, אתה לא מצליח לשלוט בכעס של עצמך, אז אתה הולך למורה הרוחני, ואז הוא אומר לך, אתה יודע מה אתה צריך לעשות? כל בוקר תעשה שעה מדיטציה לפני, תעשה שעתיים, ואתה אומר לו, ואם זה לא עובד, ואיך אתה תעשה שעתיים, ואם זה לא עובד, תעשה שלוש, ואם זה לא עובד, ואיך אתה תפסיק לעבוד, לא, ואיך אתה תפסיק לעבוד, ואז לא תהיה בעיה, כאילו תברח מהבעיה, תברח מהבעיה, לך למדיטציה, ואז אתה תהיה רגוע. אני אומר לך אחרת, אני אומר לך, לא, קח את המדיטציה לשם, זאת אומרת, תדבר בצורה אחרת עם הבן אדם. שים לב למילים, ואני אומר לך, תעשה תרגולות מעשיות. כל בוקר אתה מוצא מישהו, הבן אדם הראשון שנכנס אליך בבוקר, אתה צריך להחליף איתו שתי דקות שיחה על הנושא. איכשהו צורב את זה, תגיע לשם. שתי דקות שיחה, אתה צריך להכניס לו לראש, תקשיב. זה לא משנה, זה אחד. אתה צריך שתי דקות בראש לפמפם לו את זה, כל בוקר. צריך למצוא מישהו, וכל שעתיים, לא יודע מה התחלופה של האנשים, כל שעתיים אתה צריך שתי דקות מהשיחה להגיד לו תקשיב. נכון שזה חשוב, אבל זה לא רק חשוב. זה גם לא חשוב. ככה, תרגולות, תזכור, אתה עושה לך שעון מעורר רגע, שעה עברה עוד לא מצאתי מישהו. אתה לא מצאת מישהו, אתה מתקשר. עכשיו צריך מישהו לדבר איתו, להסביר לו את הדבר. ככה אתה הופך את זה ליותר ממשי. עכשיו, אני אומר להפוך את התהליך לממשי. נגיד שאתה נותן לו משהו, ואתה אומר לו, בוא נסביר לך מה כתוב פה. עכשיו אני אעשה לכם את זה יותר מתוחכם. נגיד לדוגמה, שאתה רוצה למכור למישהו משהו. נגיד שאתה לוקח ספר, ואתה אומר, אני רוצה למכור לו את זה. נגיד אני נותן לך אותו בחינם אפילו, ואתה אומר, אליעד נתן לי את זה בחינם, אבל אתה עכשיו, המשימה שלך למכור את זה למישהו ב-100 שקל. ב-200 שקל. ספר אחד, 200 שקל. עכשיו, כדי לגרום לו לקנות את זה ב-200 שקל, אתה צריך לשכנע אותו שזה טוב מאוד. זאת המשימה שלך. קח אותו, עכשיו המשימה שלך זה לשכנע 50 אנשים שזה מספיק טוב כדי שיהיו מוכנים לשלם לך את זה ב-200 שקל. אתה משכנע את עצמך בדרך. את מי אתה משכנע? אתה משכנע את עצמך, עשית את התרגולת מול עצמך. כי מול עצמך בעצם, שכנעת, כי כל פעם שומע לך זה לא טוב, אתה אומר לו, מה לא טוב? אתה לא יודע כמה זה טוב, כמה זה זורך, כמה זה. את מי שכנעת את עצמך? עכשיו אני לא אומר... שהוא מקבל דחיות. הוא מתחיל להאמין שאולי זה לא נכון. עכשיו אני אומר ל-20-30 שאני אגיד להם שווה 200 שקל. זאת האמונה שלי. היא יכולה להיות הכי חזקה שבעולם, בהתחלה אתה תהיה עם פשן לבוא. אבל לאט לאט הפשן ירד. זה נכון, וזאת בדיוק הסיבה שאתה תעשה את זה כדי שנגלה מה הפרצוף האמיתי שלך. הייתה אחת שעה ל-30 פרצופים, מתברר שלך יש 300. אם הראשון יורק עליך, יש לך פרצוף, כבר השתנה פרצוף. אם שניים ירקו עליך פרצוף אחר, שלושה ירקו עליך פרצוף אחר, ארבע ירקו עליך בכלל פרצוף אחר. לא, זה הסיבה. כמה אתה מעמיד, כמה אתה חושב שזה אמת? זאת בדיוק הסיבה. הסיבה היא, זה שאתה תצטרך לחזור. אתה יכול לחכות את זה? תכף לדליק.
הסיבה היא זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שאתה אומר, אני כבר נהייתי מאסטר באמנות לחימה, אומרים לך, לך תלחם בהם. אז אתה אומר, רגע, אבל אם הם ינצחו אותי, אני אגלה שאני לוזר. טוב מאוד, תגלה שאתה לוזר, תחזור, עשה את התרגול, ותחזור עוד פעם עד שתצליח. עד שתצליח, אתה צריך לעשות סט רצוף של 10 לוחמים, לנצח אותם רצוף. אתה נגיד צריך לדוגמה, נגיד בקרבות, נגיד אתה צריך לעשות, נגיד 10 ניצחונות בנוקאוט, תוך 3 דקות, בלי שום, באמצע שום נפילה. נכון. דוגמה, אתה אומר, אני צריך להגיע למתפידו, דרך אגב, ככה זה עובד בכל תחום. עכשיו, כשאתה מסביר לבן אדם, נגיד, מה טוב בזה, נגיד, אומר לו, בוא תיקח, מה טוב, ואתה עכשיו המטרה שלך לשכנע אותו לקנות, לשלם על זה, שזה, אתה מרים את הרף יותר. זה לא רק להסכים לקבל, אלא גם שהוא הסכים לשלם על זה, ואפילו תעלה את הרף, תעשה סכום גבוה, לדוגמה, אז אתה בעצם צריך להיות בטוח שזה טוב. עכשיו, מה זה נתן? לך זה נתן. שאתה בטוח שזה טוב. זה הסיפור. הבנו את הנושא? מה הבנו? תן אתה, מה אתה הבנת? הבנו כדי לשווק מוצר מסוים, אני אמור לעבור... לשווק למי? לעצמי. לעצמך, בדיוק. פרגולציה של עצמי, אני אמור, חוץ מלקרוא או לחוות את החוויה הביתית, אני אמור לקחת ולחוות אותה ביום יום, באופן השוטף והאקראי. ולהתמודד עם זה, וכל הזמן להיות מול העיניים שלי, את אותה תרגולת, כדי לנסות, ואחד התרגולים שאתה הצעת, היא למצוא סוג של פרטנר או אדם מסוים. לא. לנסות... מסוימים. מסוימים. לא, אל תצטמצם לי לשחל לקיר, דבר לא, תחיל לחפש אותך. קודם אחד, קודם אחד. כל כמה... לא, תחפש מגוונים. אוקיי. ולנסות לעשות עליהם, ליצור תרגולציה כדי שתשרת אותי בדיעבד, כדי לשווק או להגיד את הדברים שנלמדו אצלי בבית. בדיוק. עכשיו בוא נקרא לכם בספר משהו מעניין. עכשיו אם... אתה אומר, אין גם חשיבות במה, אם זה מוצר טוב או מוצר רע. לא, חשיבות הוא שאתה חושב שזה טוב. או לא, האמונה שלי. בדיוק. בדיוק. שאתה חושב שזה טוב. לא משנה אם זה טוב או רע, משנה שאתה חושב שזה טוב. רגע, עכשיו אני לא אומר לשקר, חברים, רגע, חברים, אני לא אומר לך לשקר, להגיד לו תקשיב, אם אתה תקרא את זה, אתה האמת שלך, אבל תעמוד מאחוריה ואל תתבייש משום עד הסוף, בדיוק, בדיוק. עכשיו אני רוצה להסביר עוד משהו, הגישה היהודית או הרוחנית שמדברת על הפצה, היא בדרך כלל לא מדברת מהמקום הזה, היא מדברת מהמקום של תקשיב, העולם בצרה צרורה ואתה צריך לגאול אותו. העולם עומד להיחרב, אם העולם לא יחזור בתשובה, לא יבוא משיח, ואלוהים בוכה, בלה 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 בלה, שזה נכון, אבל מהיבט מסוים. אבל אני אומר, מרכז הפוקוס פה, זה לא שאתה הולך להציל את השכנים שלך, אתה הולך להציל את עצמך, אתה הולך למות בדרך לקבר, תקשיב, לפני שאתה עולה, אתה פמפם לעצמך בראש משהו, כן, שמשלך את זה. עכשיו אני רוצה להקריא לכם מהרבי נחמן בספר ליקוטי מוהר"ן, באיזה חלק? א', יפה, חלק א', איך הוא ידע? לפי כמות הדפים של ה... חלק א', בתורה נ' ג'. טוב, עיקר ההולדה... איפה בא הגימלון? נו, אני קראתי את זה היום. הגימלון הרבה זמן. טוב. מה זה גימלון? עיקר ההולדה, עכשיו קראתי את זה בבוקר, אחרי שבאתי לקחת. בבוקר? כן. מה קראת? את ההולדה. אז כתוב ככה, עיקר ההולדה תלוי בהי, בבחינת ה' לכם זרע. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה להוליד, אם אתה רוצה להתפתח, ליצור, להוליד, התחדשות, זה תלוי בהי, יש דבר שנקרא ה', בו זה תלוי. ואברהם ושרה לא הולידו עד שהם הגיעו להי. עכשיו, מה זה ההי? איך נדע? אז כתוב ככה, עיקר ההולדה על ידי הדעת. כדי שאתה תוכל להוליד, כדי שתוכל להתפתח, לפתח, ליצור, ליזום, לפעול, בשביל זה אתה צריך דעת. וקטן אינו מוליד. כי, אוקיי, ועיקר הדעת, מה זה דעת? שהיינו שישתמש בדעתו, שיוציא את שכלו מכוח אל הפועל. רבי נחמן אומר, לא מספיק שאתה יודע, אתה גם צריך ליישם את מה שאתה יודע. כי גם לקטן יש דעת, אבל אצל הקטן עדיין הדעת בכוח ולא בפועל, כי לא ישתמש בדעתו ולא הוציא אותו. עכשיו תפסיבו. ומי שהוא שלם בדעתו, שהוציא אותו מכוח אל הפועל והשיג את מה שאפשר לדעת האדם להשיג בדעתו, אז הוא קרוב לדעת השם יתברך, ויש חמישה דברים ש... וכו' וכו' וכו'.
רבי נחמן אומר, כדי שאתה תוכל להתפתח בחיים, ליצור, לחוות התחדשות, לדע וכו' וכו', בשביל זה אתה צריך דעת. עכשיו רבי נחמן אומר, ולמה מה זה היי? היי הכוונה שבסוף אתה תקבל את החמש פרספקטיבות של אלוהים. רבי נחמן אחר כך בספר כותב שיש חמש פרספקטיבות שאלוהים חושב אחרת ממך, ואם אין לך את החמש פרספקטיבות האלה של אלוהים, אתה תתחיל להוליד כמו אלוהים, כמו שאלוהים יוצר את העולם, ואתה תהיה בכמו, ממש כמו אלוהים שאתה יוצר. אולי, אולי זאת בכלל הידיעה. שרבי נחמן אומר, אולי, שרבי נחמן אומר, לדוגמה אלוהים נגיד לא מבדיל בין דבר להיפוכו, אלוהים יכול לתפוס דברים אינסופיים, יש חמש שזה. עכשיו השאלה המעניינת, זה איך בן אדם יכול להשיג דעת. אז תקשיבו, ולהשלים את דעתו, שיהיה שלם בדעת, איך בן אדם יכול להשלים את דעתו, לדעת את מה שהוא להשלים? אי אפשר, אלא על ידי עסק שעוסק עם בני אדם לקרבם לעבודת השם יתברך, על ידי זה נשלם דעתו. רבי נחמן אומר, אתה לא יכול להשלים את דעתך, אתה לא יכול כאילו להשלים את מה שחסר לך בידיעה, אלא אם כן, אלא רק על ידי שאתה עוסק עם בני אדם לקרבם לעבודתו יתברך, רק על ידי זה נשלם דעתו. אתה חייב להפיץ את הרעיון לאחרים. וכמה שהם פחות בהם, וכמה שפחות בא להם לשמוע אותך, שם זה יותר טוב להפיץ להם. למה? כי מי שלא רוצה לשמוע אותך, זה בעצם החלקים בתוכך שלא רוצים לשמוע את האמת. הכי קשים, ולא שהוא עטוף. לדוגמה, לדוגמה, נגיד שאתה מדבר עם בן אדם, אני אומר לך, עזוב אותי, תן לי עכשיו לסיים פה את הצהריים. עכשיו, העזוב אותי הזה נמצא בתוכך, שאתה מנסה לדבר עם עצמך, ואתה אומר לה, בתוכך יש קול שאומר, עזוב אותי, תן לי לסיים את הצהריים, אבל זה בתוכך אתה אומר את זה לעצמך. ואם אתה אומר לו, תעזוב אותי מהצהריים, אני מסביר לך משהו יותר חשוב, עם מי דיברת? עם עצמך. עזוב אותי, זה בדיוק אותו דבר, כי זה בתוכך נמצא. אז אי אפשר לוותר על החלק הזה. אני אומר שאי אפשר, אלא אם כן תסיימי אותו. לא, באמת. אני אומר לך באמת, אני לדוגמה, יכול להיות במדבר, וזה לי טוב כמו לדבר איתך. כי כשאני מדבר איתך, אני מדבר עם הפסלים שבמדבר. זה אותו דבר בחוויה. זה לא באמת משנה, כי בסוף, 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 אתה מגיע למהלך שאתה כבר לומד מכל דבר, אתה רואה את העלה נופל מהעץ, זה כאילו דיברת, זה כאילו זה לא משנה. אבל בתהליך, בהתחלה, אתה צריך לדבר עם אנשים. זה לא הרבה תרגומציה. למה? רבי נחמן אומר, כי הם מחדדים דעתו בבחינת ומתלמידה יותר מכולם. היה רב אחד שאמר, הרבה למדתי מזה והרבה למדתי מזה והרבה למדתי מזה. ואתה יודע ממי למדתי הכי הרבה? מהתלמידים שלי. כי כשהם שאלו אותי, הם הכריחו אותי להבין. כי נגיד לדוגמה, עכשיו את יכולה נגיד שאת קוראת ספר, ספר שכתוב איך לא לכעוס, נגיד, ואז לעצמך את מנסה להסביר, את אומרת, הבנתי איך לא לכעוס. אבל אז שאת אומרת למישהו, אל תכעס, הוא אומר לך, למה שלא יכעס? עכשיו את חייבת להסביר לו, כי גם הוא צריך להשתכנע, אז את מבינה? זה אחרת. ובשביל זה, חברים, ובשביל זה, תלמידים נקראים בנים. למה תלמידים נקראים בנים? כי על ידם בא ההולדה. מה עם הבנות? יש שנייה. אדרת נשים. אדרת נשים. רבי נחמן אומר, התלמידים, גם אתה מוליד אותם, אבל פה הוא אומר משהו אחר, הם בעצם גורמים לך ללדת. כשאתה מדבר איתם, זה גורם לך להיות מסוגל ללדת. כי אם אתה מדבר, זה מוציא מתוך אחד הדבר. עכשיו תקשיבו טוב טוב, ובשביל זה, אברהם ושרה הטריחו את עצמם לגייר גרים, כי על ידי זה השלימו דעתם. רבי נחמן אומר שאברהם ושרה בסיפור התנכי, הם היו הולכים כל יום, מה היה העיסוק שלהם? לחבר אנשים לאלוהים. למה? למה? הוא אומר למה הם עשו את זה? כי על ידי זה השלימו את דעתם. אברהם רצה להיות בטוח שיש אלוהים. הוא אומר, איך אני אהיה בטוח שיש? אני אתחיל לשכנע אחרים. אם אני אשכנע אחרים, כל פעם יגידו לי אין, ואז אני צריך לשכנע אותם שיש, ואז אני אשתכנע שיש. אני פיתח גם. אבל איך באמצעות הקונפליקט, לדוגמה. נגיד שאתה רוצה להשתכנע לשכנע את עצמך, במה אתה נגיד רוצה לשכנע את עצמך? שאתה לא צריך לפחד אם לא לך כסף. נכון. דוגמה, נניח. לא, בוא ניתן דוגמה. אוקיי. דוגמה. עכשיו אתה צריך לשכנע, דוגמה מאוד טובה. עכשיו אתה צריך להתחיל לשכנע אנשים אחרים שאם לא יהיה להם כסף, לא יקרה להם שום דבר. שכנע אותם. עכשיו הוא משכנע אותי לזרוק את הכסף, מתי שהוא לא זורק את הכסף. אם תצליח לשכנע אותם, תקשיב,
עכשיו, כשאתה תגיד למישהו, עכשיו, נגיד שאתה רואה מישהו שלחוץ שלא יהיה לו כסף, נגיד הוא לחוץ שלא יהיה לו כסף, אתה אומר, לא משנה אם לא יהיה לך כסף, אל תדאג, יהיה טוב בכל מקרה. אז הוא אומר לך, לא, לא, אבל יהיה רע. עכשיו, כל פעם שאתה משכנע אותו שלא משנה, את מי שכנעת? את עצמך. בדיוק, אם אתה לא מסוגל לשכנע אותו, אתה בעצם לא מסוגל לשכנע אותו שבתוכך. אתה כאילו משלים את התהליך של ההבנה, מהפנים לחוץ, מהחוץ לפנים. אוקיי. ונתקרבו ל-A וזכו לגרשם. אבל, תקשיבו, אבל מי שאין שלם בדעתו, והוא רחוק מדעת האדם, כל שכן מדעת השם יתברך, שהוא מבחינת ה', אז הוא קטן ואין מוליד. רבי נחמן אומר, מי שאין לו, מי שעוד לא השתמש בשכל של עצמו, מי שעוד לא ביטא את עצמו, רבי נחמן אומר, לא רק שהוא רחוק מהדעת של אלוהים, הוא גם רחוק מדעת של בן אדם, אפילו בן אדם עוד לא נחשב. תסתכלו לניסוח. מי שאין שלם בדעתו, והוא רחוק מדעת האדם, כל שכן מדעת השם יתברך. רבי נחמן אומר, יש בני אדם, שהוא אפילו בן אדם עוד לא נהיה. איך אתה רוצה שהוא יהיה אלוהים? עוד לא בן אדם. קודם כל שיהיה בן אדם, אחר כך נהפוך אותו לאלוהים. אבל מה זאת אומרת הוא לא בן אדם? הוא לא בן אדם בכוונה, הוא עוד לא השתמש ביכולות שלו כבן אדם. כשאת תהיה בן אדם, נהפוך אותך לאלוהים. מה זאת אומרת? כשתבטאי את כל היכולות שלך כאדם, זה יהפוך אותך לאלוהים. כשתהיה בן אדם, תהיה אלוהים בעצם. זאת אומרת, יש לך כבן אדם יכולות, שעוד לא השתמש, שעוד לא השתמש בהם, כשתתחיל להשתמש בהם ותהיה בן אדם, זה עצמו ייתן לך את אלוהים. וזה הטעם, תקשיבו טוב, וזה הטעם שהצדיקים מייגעים את עצמם, זאת אומרת, מתאמצים, ורודפים אחר בני אדם לקרבם להראות אותו יתברך. רבי נחמן אומר, הצדיקים רודפים אחרי בני אדם, ורבי נחמן אמר פעם למישהו, אמר לו, אם היה לי כסף, הייתי משלם לך שתבוא לשאול אותי שאלות. שמעת? רבי נחמן אמר פעם למישהו, אמר לו, אם היה לי כסף, אני הייתי משלם לך, כדי שתבוא למפגשים ושתשאל אותי שאלות. אבל אני הבנתי שלא היה לו כסף. כן, לא היה לו מספיק. המצב שלו חלש, אז. בסדר. אז מה, הוא לא חלש. לא משנה, אני מסביר לך. לא. מי אמר שאתה צריך בלי כסף? אמר, אם היה לי. אמר, אם היה... מי אמר שלא? לא, לא. לא, לא, לא אמרתי את זה. זה לא השיחה. זה לא נושא השיחה, זה לא נושא... הנושא השיחה היה שרבי נחמן אמר, זה כל כך חשוב שאני אסביר לך, שאם הייתי יכול, לא הייתי אומר לך, תשלם לי, אני הייתי משלם לך כדי להסביר לך. אתה עושה לי טובה שאני מסביר לך בכלל. עכשיו עוד פעם, את זה הוא אמר לפני ש... ארץ ישראל? כן, סתם. הוא אמר את זה אחרי, אבל הכוונה בלפני. כי זה לא באמת הוא צריך אותך. מבחינתו, לך אתה עם הכסף שלך, והוא לא צריך לא אותך ולא את הכסף ולא כלום. אבל הוא בא להסביר לו בעצם, תקשיב, זה כל כך חשוב, שאם יש לך, תשלם למישהו כסף כדי שיבוא לשאול אותך שאלות. אתה צריך לשלם לו כסף כדי שהוא ישאל אותך. אתה צריך להגיד, אני פסיכולוג, הפוך. מי שבא אליי מקבל כסף. אתה אומר, אתה תשאל את השאלות, אתה אומר, אני עכשיו צריך ממך 50 שאלות בשעה. אתה יכול להגיד 50 שאלות, אני משלם לך כסף. כל שאלה שאתה אומר, אני משלם לך כסף. למה? כי כשהוא שואל אותך שאלה, הוא בעצם מוציא ממך את התשובה. כאילו, מאלץ אותך למצוא תשובה. בדיוק. זה כמו, אתה מוכן לשלם כסף למי שייתן לך מכות. תבין, זה כמו נגיד ברוקי, שאומר, אני מוכן עכשיו בזה, אני אתן כסף כדי נמצא מי מוכן להתחרות בי. אני עוד מוכן לממן רק שיתחרה בי. כדי להוכיח לעצמי שאני טוב, אני אשלם כסף למי שמוכן להתחרות בי, זה אותו שכל. זה כמו הקפטן שעומד בצומת דרכים, וזה שנותן לו את הכסף. מי זכאי ליותר מצווה מבחינה הדתית? אני טוען שהקפצן. כי אם הוא לא היה מי שמקבל, מה הוא יעשה בכסף שלו? אין בו שום דבר, אז הוא זכאי יותר. בוא נמשיך. רבי נחמן אומר, אין זה, רבי נחמן אומר, אין זה כדי להרבות כבודם, אלא כדי להשלים דעת ה... זה בשביל שיהיה להם דעת שלמה. עכשיו רבי נחמן אומר עוד דבר, שלושה דברים מרחיבים דעתו של אדם, אישה נאה ודירה נאה וכלים נאים. ואז רבי נחמן אומר, מה זה אישה נאה? אתה צריך שיהיה לך חומר ממוזג במזג השווה, שיהיה ראוי לקבל שכל. רבי נחמן אומר, לא כל אחד ראוי בכלל שיהיה לו שכל. יש בן אדם שהשכל אומר, מה פתאום, לא רוצה להיות פה. רבי נחמן אומר, אתה צריך להיות ראוי בכלל שהשכל ירצה להתעדד איתך. ודירה נאה זה יראה, וכלים היינו תלמידים הגונים שיקבלו ממנו, וכשיש לו את כל ההכנות, אז הוא יכול לבוא לשלמות הדעת. תסתכלו מה כתוב פה אחר כך. כתוב ככה, לזכות לשלמות הדעת זה על ידי גרים. אם אתה רוצה לזכות לשלמות הדעת, אם אתה רוצה שתהיה לך דעת שלמה, שתהיה מאושר וכו' וכו' וכו', על ידי גרים. כמו שאמרו, הרבה למדתי מרבותיי,
הם התלמידה יותר מכולם. אתה הרבה לומד במפגשים, אבל אתה לומד יותר כשאתה מנסה להסביר לאחרים את מה שלמדת במפגשים. כל מפגש, עכשיו מה זה אומר? זאת אומרת שכל מפגש אתה יושב ורושם סיכום, מקליד סיכום מה למדת במפגש, וגם מנסה לשכנע את זה לאחרים. כי זה גורם לך להבין פי מאה את מה שלמדת במפגש. זה מה שהיה קורה לי איתה. כל פעם הייתי נפגשת, אני רוצה להסביר לה. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? מה רבי נחמן אומר? כי על ידי שכל אחד מקשה ושואל, כי כל אחד יש לו מניעה לעבודת השם יתברך, וצריך להשיב לכל אחד על שאלתו. על ידי זה נשלם דעתו. רבי נחמן אומר שאתה עכשיו הולך ומנסה להסביר לבן אדם משהו שהבנת פה, ומשכנע אותו וכך, ותבין ותתחבר למנגנון. נגיד, אתה נגיד צריך לדוגמה להציב לעצמך מטרה שאתה נגיד רוצה להביא לפה, כל מפגש, מישהו אחד חדש, נוסף. עכשיו, מה אתה צריך? אתה צריך לשכנע אותו שזה טוב. אז הוא מקשה עליך, אומר לך, לא, אבל קשה, יש לי מניעה, אבל אני גר רחוק, אבל זה עולה כסף, בלה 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 בלה. אז עכשיו אתה צריך להשיב לו לשאלה. תגיד לו, לא, אבל זה שווה, זה טוב. ואז נשלם דעתו, כי כשהוא מעלה את ההתנגדות ואתה נותן לו את ההיפוך, זה בעצם גרמת על עצמך להבין יותר טוב. ובסיכומו של דבר, זאת אסטרטגיה, יש מלא אסטרטגיות, זאת אחת מהאסטרטגיות איך להתפתח רוחנית. פשוט לקחת את מה שאתה חושב שהוא נכון, לא לשקר, אני בשום שלב לא אומר לשקר, אני אומר אבל לא להתבייש בזה. להפיץ את זה ולא לפחד מדחייה ולא לפחד מכלום. פשוט להתחיל להתחבר לאמת. תחשוב, ניתן לכם עוד היבט, זה כמו נגיד, תחשוב שהשכל הזה הוא בחורה שאתה מחזר אחריה. בשביל בחורה, אם אתה רוצה להרשים אותה, אתה תגיד לה, אין בעיה, אני אסע עכשיו לסין, אני אביא לך, נכון? עד לסין, אני אסע לסין, אביא לך. אני אומר, אני מוכן להתאמץ למענך, מוכן להשקיע, מוכן להתאמץ, ואתה הולך ושם שלט חוצות בשמיים, אני רוצה להתחתן איתך, בשמיים, שכולם יראו, לא מתבייש, לא, מה הפסיכית הזאת, זאת פסיכית, אני בשמיים, כולם מפרסם להם ש... בדיוק. אז מה שאני בא להגיד? ראית אלה דבר שאתה כשבאתי למישהו פעם, תן לי לסיים את הרעיון. רגע, אחר כך שאני אגמר לך. למה? אבל אני אשכח, אתה לא תשכח. אם תשכח זה לא משנה. גם זה לא. אני לא רוצה לשכוח. יאללה, בסדר. תקשיב, מה שאני בא להגיד זה כמו תהליך של חיזור, ממש כמו תהליך של חיזור. יש משהו שאתה מחזר אחריו, תאהב אותו, תשקיע בו, תן למענו, תתאמץ למענו, אל תתבייש בו. אל תפחד מזה שידחו אותך, נגיד לדוגמה כמו נגיד בסרט הזה עם ה-30 פרצופים, שלא ראיתי אותו בדיוק, אבל מה שהבנתי, נגיד שיש לך ילד אוטיסט, נגיד, אתה לא מסתיר אותו בבית, אם אתה באמת אוהב אותו, אתה הולך איתו, ואתה לא מתבייש בזה שירקו עליך בגלל הילד שלך. אתה אומר, לא, אני אוהב אותו, ולא אכפת לי שירקו עליי, בדיוק, בדיוק. אז אתה אומר, לא אכפת, כאילו, אם אתה אוהב את הדבר, אז אתה לא מפחד שירקו עליך בגללו. אבל אם אתה מחביא אותו בבית, אתה אומר רק שלא ידעו, אז אתה לא באמת אוהב אותו. מה רצית להגיד? הבאתי לאנשים ספרים, כאילו, אמרתי כאילו, אני מוכן לשלם להם מאשר לבקש מהם. לשלם עליהם, זאת אומרת, אני אכלה לי כסף הספר, ואני רוצה לתת לבן אדם את הספר, ואני אומר, אני כאילו, ראיתי מוכן לשלם את הכסף מאשר... לתת מטרה מאשר למכור. בדיוק. למה? כי לא נעים לך. זהו, זה מה שהבנתי. והבנתי שהיום זה לא קשור לכסף. גם לא משנה אם הוא ייתן לי, אני צריך להגיד לבן אדם, תביא כסף על זה. לא בכלל קשור בכלל מה זה. אני גם חושב. בשביל ההתבזות הזאת, שאני חושב שהיא התבזות, כי אני מרגיש שזה יחזק אצלך את הקשר. ואז הבנתי, זה לא משנה אם הוא יביא לי כסף. אתה תעשה את הביזוי הזה. אתה צריך להגיד, אני רוצה לצאת מפה עם עסקה, לא אכפת לי איך. כן, כן, ככה שאתה. בדיוק. צאת עם עסקה. גם אני ככה התחלתי, לא נעים לי, התחלתי לחלק אותם בחינם, אמרתי רק שנייה, מה? לא, עכשיו הוא מתחכם חוכמולוג אחר, עכשיו הוא... לא מדבר, עד היום לא קיבלתי ממנו כלום. עכשיו, רגע, תאכל לו 50 ספרים. יש מוכן. עכשיו הוא דיבר, תאכל לו 50, הוא יפיץ אותם שם, באזור של... שמה, לא משנה, שמה. בנמה, הוא יפיץ אותם. טוב, רגע, תקשיב, עכשיו הוא מתחכם... עכשיו הוא מתחכם בכיוון אחר, עכשיו בואו תקלטו איך הוא משקר ועוטף את זה באמת. אוקיי. תקלטו, הוא, מה, איך הוא משקר. לא, אני אסביר לכם איך, הנה, תראו עכשיו בזמן אמת. עכשיו הוא, אבל אמת. אני אומר לך את האמת. אתה עשה אינפורמציה, אתה אומר אמת. יש פה מראה, אני המראה שלך וגם זה מראה, אולי צריך לשים פה מראה. אולי צריך, אולי כל זה מראה. אני אסביר לך. אתה, מה אמרת? אתה אמרת, תראה, בהתחלה
הוא כאילו ניסה להסביר, בהתחלה הוא אומר, נתתי בחינם, ואז הוא אומר, כן, ואז הבנתי שאני צריך לשכנע אותם לקנות בסיפור. אבל יש פה עוד שקר, כי הסיבה שאתה לא רוצה לתת בחינם, זה גם אכפת לך על הכסף. זה לא רק בגלל שהבנת שאתה צריך. לא, לא, זה קטן. לא, לא. שום דבר, שום דבר, שום דבר זה לא קטן. לכן יש לך שניים. חלק אתה נותן בחינם כדי להוכיח לעצמך שלא אכפת לך על הכסף, חלק שני אתה משכנע אותם, שלא יהיה. כי הוא כאילו עכשיו מצא את המילות. הוא אומר, כל פעם שלא, כל פעם שהוא לא יצא לתת למישהו, כי חרם לרקם, רגע. עכשיו, כל פעם שאני לא מודע פשוט. אני אסיים את המשפט. יש יתרונות בלתת בחינם, ויש יתרונות בלתת בכסף. היתרונות שאתה נותן בחינם, זה שאתה מוכיח לעצמך שאתה מוכן לשלם, על הדבר, ושאתה לא מפחד על ההפסד הכספי שלך, ואתה מספיק אוהב את זה, ואתה מספיק, אתה אומר, זה כל כך טוב שאני מוכן לתת לו את זה רק שאולי יקרה, אפילו שיחשוב שהוא רוצה לקרוא, זה גם יתרון, אפילו בעצם זה שהוא אומר, אני מוכן לקרוא כבר זה טוב, בעצם זה שאמר, מוכן לאכול. נגיד ילד, נגיד שהוא, נגיד, לא אוכל, אתה אפילו אומר, אם הוא רק יגיד שהוא מוכן לאכול, זה כבר השגנו הישג, גם אם הוא לא יאכל, אתה אומר, אני אביא לו את האוכל, אגיד לו תאכל, רק כדי שיחשוב, אולי אני רוצה לאכול. אפילו שיזרוק. כי אם הוא אלף פעם יחשוב אולי אני רוצה לאכול, בסוף אולי הוא יאכל. תבין? יפה. אז אני אומר, אז אחד, רגע, רגע. אז יש יתרון בלתת בחינם, כי אז אתה מוכן. אני מוכן בשביל האופציה אפילו. שהוא יחשוב, בשביל שתן לו, מה שאנחנו בהתחלה. כן, רגע, רגע, אז עכשיו שנייה. אם אתה נותן לו בחינם, יש בזה יתרון. כי אתה בעצם, מה אתה מקבל מזה שנתת לו בחינם? זאת אומרת, אני מוכן לשלם, לעבוד, להתאמץ, ואת הכסף הזה לקחת ולתת. בשביל דבר שאני אוהב אותו, שחשוב לי, אבל יש מזה גם חיסרון. למה יש לנו חיסרון? כי אם אתה נותן לו בחינם, אז גם אין לך התנגדות, אין לך קונפליקט. עכשיו, אז מה שקורה, עכשיו, מה היתרון בלתת בתשלום? כי יש בזה קונפליקט, כי הוא לא רוצה, ואז אתה צריך לשכנע אותו יותר לקנות את הספר. אבל מה החיסרון? שאז אתה לא מתרגל את זה שאתה מוכן לוותר. עכשיו, מה קורה? הוא לדוגמה מרגיש, שאין לו חשק להוציא את הכסף, אז הוא אומר, לא אתה, מישהו הוא שם. אז הוא אומר, לא בא לי להוציא את הכסף, אז הוא אומר, תראה, לא נעים לי להגיד שלא בא לי להוציא את הכסף, אז אני אגיד, אתה יודע למה התחלתי לגבות כסף מאנשים? בשביל שאני בכלל רוצה של התנגדויות. תבין? כי לא נעים לו לסד את המחיר, אז הוא תבין, לכן הוא עוטף את השקר באמת. ולכן הפתרון זה לעשות שניים. אתה גם תיתן לו בכסף, וגם תיתן לו בחינם. ואתה חייב את אותו כמות, לדוגמה, תבין? כדי שתציב לך את הרף. עכשיו עשיתי את זה יותר יפה, זה כמו הבחורה שאמרו לה, בוא נראה כמה את מוציאה ביופי, אחר כך נראה כמה את מוציאה בשכל. זה אותו דבר. אתה נראה כמה אנשים תסכים לתת להם בחינם, עכשיו את הכמות הזאת, אתה צריך לקרוא להם... אני חושב לי יותר קשה. אה? אחר אני אעשה את זה בקשה. לא, בסדר, בסדר, לא משנה. לא, אבל... לא, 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 רגע, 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 לא, לא. אבל צריך... אבל צריך את שניהם, כי אם אתה תלך, רק על הקטע של הכסף, נגיד אם תלך רק על הקטע של הכסף, יהיה לך התנגדות, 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 תגיד, אולי אני לא יכול לתת, אבל אם יש לך את הקונטרס, מה, למה לא? למה לא? למה? דוגמה, אם לדוגמה נגיד, נגיד, אתה הולך נגיד למכור, נגיד, ולא יקנו, נגיד, אז תגיד, כנראה, אולי זה לא מתאים להם. אבל אם נגיד שאתה נותן את זה בחינם, נגיד, לוקחים, אז כשאתה בא לתת לו בכסף והוא לא רוצה, אתה יודע שהסיבה היחידה שהוא לא רוצה זה בגלל הכסף. לא, אתה מבין? כי זה, כי אתה, כאילו, אתה לא יכול להגיד לעצמך, אולי הוא לא צריך את זה. מה אולי הוא לא צריך את זה? הנה, הוא אמר שהוא צריך את זה. אז אתה יודע שהוא צריך את זה, ואז אתה אומר, מה? אני לא יכול לשכנע אותו שזה יותר טוב ב-50 שקל? כאילו, אז מה הבנתי? מה, כל מה שאני לומד פה לא שווה 50 שקל, לא שווה 100 שקל? אתה מבין? אבל אם אתה לא תיתן את זה גם בחינם, נגיד, אז אין לך את הקונטרסט. אתה אומר, אולי הוא לא צריך, אולי הוא כבר מאושר. יש לי מהלך כפול וחופל. הלך לי לראות מהלך כפול, אני רוצה לספר אותה? תספר. ככה אני אעבור פי שלוש, יעיל פי שלוש מבחינתי. אני אעבור עם הבן אדם, אני אספר לו קצת על הספר, אני אגיד לו את הספר, אני אגיד לו, טוב, עכשיו תביא לי את הכסף, יביא לי את הכסף, עשיתי את העבודה, ואחרי זה אני אגיד לו, תח, לא צריך את הכסף, שזה עוד עבודה מבחינתי, ואז אני אספר לו על התהליך גם כן. אבל הוא עשה את זה עוד יותר יפה. אבל הוא עשה את זה עוד יותר יפה. עכשיו אנחנו עוד צריכים. אז יש פה בעיה קצת. למה יש בעיה? על זה אומרים לך תעבוד. מה, הבנת? למה לא? הייתה אחת שאלו אותה, למה את לא באה למפגשים? הייתה אחת שאלו אותה, למה את לא באה למפגשים? היא אמרה, אין לי טרמפ.
אמרה לי טרם, אמרה לי טרם. אז אמרה לגברת, אם את לא מוכנה לתפוס את הרגליים ולשוע, לא יעזור לך שאתה בואי למפגשים, כי לגנד אין לך טרם בכל מקרה, אז צריכה ללכת לבד. זה כמו בן אדם, אמרו לו, למה אתה לא הולך למסעדה? אמר, אין לי טרם. אמרו לו, תקשיב, לאכול אתה צריך לבד, אם אתה מחכה שמישהו יאכל במקומך, זה לא יעזור שתלך לזה. רבי נחמן, מישהו, בסיפור, רבי נחמן, אמר שהוא רוצה ללכת לארץ ישראל, אז מישהו אמר לו, אתה יודע, שאתה נוסע, תיקח אותי איתך. אמר לו, בשביל מה אתה צריך? מה יצא לך? אז רבי נחמן אמר לבן אדם, מה יצא לך שתיסע לארץ ישראל? אז הוא אמר לו, מה זאת אומרת? כי זה טוב, כי אני רוצה להגיע. רבי נחמן אמר לו, אז מי מונע ממך לנסוע? אז למה אתה לא נוסע? מה אתה מחכה לי? רבי נחמן אמר לו, ככה אתה לא מתבייש, ככה אתה רוצה להגיע לארץ ישראל? אם אתה באמת אוהב את ארץ ישראל, תתחיל ללכת ברגל. מה אתה מתחיל לספר לי אם יהיה לי טרמפ? מה זה אם יהיה לי טרמפ? זה הסיפור. עכשיו, אני אתן לכם עוד סיפור מהרבי נחמן, ששמתי את זה בקבוצה. רבי נחמן החליט שהוא צריך להגיע לארץ ישראל. כך הוא החליט. למה? כי כך הוא החליט. כן, פיזית. הוא אומר, אני פיזית רוצה להיות פה. פיזית פה. למה? סיפור אחר. כך הוא החליט. ואז, עכשיו, אשתו, ואז הוא, יום אחד הוא נכנס, אומר לבני משפחתו, תקשיבו, אני נוסע לארץ ישראל. אז אמרו לו, תקשיב, אז מי יפרנס אותנו? מי זה, מי זה? אמר להם, חברים, אמר לה, תקשיבי, את, לכי תעבדי אצל ההוא, את, לכי תקבצי נדבות, את, אל תדאגי, את קטנה, מישהו יאמץ אותך. אני נוסע לשם בכל מקרה. כי זה אתה שם. אמר, לא, לא, אבל זה כאילו, אבל הסיפור זה מובא כאקט של אכזריות. שהוא התאכזר. אמר להם, חברים, זה לא מעניין אותי. אני יש שם, אומר, עד שאני אמות, מבחינתי נמות בדרך, אבל אני נוסע לשם. לא משנה בכלל מה יקרה. אני לשם מגיע. כאילו, הוא פשוט תפס את הרגליים והתחיל לצעוד. זהו. כן, ובדרך עבר סיפורים, אבל הגיע. עכשיו, זה בקטע של ה... לא לרחם. אוקיי, מה אתה אומר? אתה רוצה עוד תוספות? כן, בוא נסביר לך תוספות, בוא נקרא לך תוספות, תסתכל. שמע, אבל יש התנהגות שהוא מתנהג ככה בצורה הזאת שהוא פיזר את מה שהוא חי איתו. כן. יש גם על זה את הדעת, לא? מה? אתה לא יכול להתנהג... תקשיב, עכשיו תקשיב טוב, עכשיו תקשיב טוב. ואת האהובים בחלק ב' בתורה ד', ואת האהובים ציוויתי לחלקלקה. מה זה אומר ואת האהובים ציוויתי לחלקלקה? אז בסיפור בתנ"ך מסופר, על אחד שלא היה לו אוכל, ואז אלוהים אמר לו, תקשיב, אל תדאג, אני אשלח את האורבים לתת לך אוכל. עכשיו, מה זה אומר את האורבים? מה זה אומר את האורבים? לא יודע, מה זה אומר את האורבים? למה את האורבים? אני יכול להגיד, אני אשלח לך ציפורים שיביאו לך אוכל בבוקר. למה דווקא את האורבים? כי האורבים נחשבים לחיה אכזרית. הוא אומר לו, לא רק שיביאו לך אוכל כל בוקר, האורבים יביאו לך את האוכל. זאת אומרת, שיהיה ברור שאני שלחתי אותם. כאילו שהאורבים שהם הכי אכזריים, הם יביאו לך את האוכל. עכשיו, רבי נחמן אומר ככה. ואת האורבים ציוויתי לחלקלקה, זה בחינת צדקה. רבי נחמן אומר, זה צדקה. למה? כי בהתחלה, כשמתחילים להתנדב לצדקה, כשאתה מתחיל לתת נדבות של צדקה, אזי צריך לשבר את האכזריות שלו ולהופכו לרחמנות. אתה צריך לקחת את האכזריות שלך ולהפוך אותה לרחמנות. וזהו עיקר עבודת הצדקה. כי מי שהוא רחמן בטבעו ונותן צדקה מחמת רחמנות שבטבעו, אין זה עבודה. כי יש גם כמה חיות שהם רחמנים בטבעה. עיקר העבודה זה לשבר את האכזריות ולהופכו לרחמנות. כאילו ללכת נגד עצמך. בדיוק, לשבר את האכזריות. ורבי נחמן אומר, וכל הנדיבי לב, כל מי שהוא נדבן, צריך ללכת ולעבור דרך מבחינה זו, מבחינת את ההורים, שבתחילה צריך לשבר את האכזריות, מה שיש להם אכזריות בתחילה, להופכו לרחמנות. מה שרבי נחמן אומר, בחיים, זה לא קשה ליהנות כשטוב לך. זה קשה ליהנות כשרע לך. והדרך שלך ליהנות כשאתה חווה שהמציאות מתאכזרת אליך, הרי בן אדם למה רע לו? כי הוא אומר, אלוהים מתאכזר אליי, המציאות מתאכזרת אליי. רבי נחמן אומר, אתה רוצה ליהנות מהאכזריות, שגם כשמתאכזרים אליך, מרביצים לך שזה יגרום לך הנאה, אתה צריך להתחיל להתאכזר לעצמך. מה זאת אומרת להתאכזר לעצמך? להיות אכזרי, כאילו לא לרחם על עצמך. נגיד, אתה עובד, אתה נותן את הכסף לצדקה לדוגמה, אז אתה בן אדם אכזרי. מה, עד שהתאמצת אתה נותן את הכסף? תהיה אכזרי ותפעל ברחמנות. תהפוך, אל תגיד אני אכזרי על עצמי, תגיד אני מרחם על עצמי. זה לא אני מתאכזר, זה אני מרחם, ואז אם אתה תצליח להפוך את האכזריות לרחמנות, אז גם כשהחיים מתאכזרים אליך, אתה תחווה את זה כרחמנות. לבחינה זו, דהיינו התחלת הצדקה, היא קשה וכבדה מאוד.
רבי נחמן אומר, בהתחלה, שאתה מתחיל להתרגל לתת צדקה, זה קשה וכבד מאוד. למה? כי כל העבודות והתשובות, כל מה שרוצים לעשות איזה דבר בעבודת השם, כמה קלי, כמה קולות של אוי ואבוי, וכמה גניחות, וכמה כפילות, וכמה הטיות צריכים לעשות קודם שעושים איזה עובדה. רבי נחמן אומר שעד שאתה מתחיל להיכנס לאיזה מהלך, אתה אומר, אוי, קשה לי, וזה וזה וזה, עד שאתה מתחיל להניע את המהלך. ורבי נחמן פה ממשיך לדבר על הצדקה וכו' וכו'. בוא נמשיך. אז רבי נחמן אומר ככה, התועלת של הצדקה היא גדולה מאוד מאוד. למה לתת צדקה? זה הרבה יותר טוב מאשר לעבוד. למה? רבי נחמן מסביר למה יותר טוב לתת צדקה מאשר לעבוד. מה היגיון? איזה היגיון יש בזה? זה פסיכי. אז הנה, תקשיב. רבי נחמן אמר, הצדקה היא טובה תמיד. למה? כי צורכי הגוף הם רבים מאוד, ואפילו הכרחיות זה רבים מאוד. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, אתה צריך הרבה דברים בחיים. עכשיו, בשביל להשיג אותם אתה צריך כסף, אבל יש בעיה. לא משנה כמה כסף יהיה לך, לא יהיה לך מספיק. ולכן כשאתה נותן צדקה, אתה בעצם ישנה לך את המנגנון שזה מספיק. מבין, אתה נגיד עכשיו חסר לך משהו, נגיד חסר לך כסף, נגיד אתה אומר, הבית לא מספיק טוב. אתה אומר, בוא נעבוד בקנה בית. רבי נחמן אומר, תדע לך, אני אגלה לך סוד, לא משנה כמה כסף יהיה לך, לא משנה איזה בית יקנה, הבית לא יהיה מספיק טוב. זאת אומרת, אז איך יוצאים מהלופ הזה? רבי נחמן אומר, תתחיל לקחת כסף ותיתן לאחרים. זה ישנה לך בראש במנגנון, זה מספיק טוב, זה מספיק טוב, זה מספיק טוב, זה מספיק טוב. כי כשאתה נותן, בדיוק, כי כשאתה נותן, מה קופץ לך? רגע, אבל אני צריך לקנות, אבל אני צריך, אבל אני צריך לשדרג את הבית. לא, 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 יש לי מספיק, אני עכשיו נותן. רבי נחמן אומר, מי שרואה שהולך להיגמר לו הכסף, משהו צריך לעשות, נגיד נשאר לך 100 שקל אחרון, רבי נחמן אומר, קח חצי, תן לצדקה. זה הנוסחה להתאשר, רבי נחמן אומר... שישנה לך למכונות. בדיוק. הוא אומר, לך לקזינו. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר שברגע שהצדקה שאתה נותן, הוא בעצם, הוא כאילו סוג של גורם לפרנסה שלך להיות בקלות. עכשיו, רבי נחמן פה מסביר עוד דבר אחר כך, הוא אומר... למה זה עושה את הפרנסה בקלות? אני אסביר לך למה. כי הפרנסה, הנה בדיוק זה בתורה ה', כבר עברנו לתורה ה'. קודם כל בתורה ד', רבי נחמן אומר שיש מצח הנחש ומצח הרצון. זאת אומרת, יש בתוך הבן אדם מנגנון שגורם לו לסבול רק בשביל הפרינציפ. עוד פעם, בתוך הבן אדם יש מנגנון שגורם לבן אדם עצמו לסבול, והמנגנון עצמו לא נהנה מזה שהוא סובל, הוא סובל כי ככה בא לו, זה נקרא מצח הנחש. על הפרינציפ הוא יגרום לך לסבול גם שזה לא מביא לו תועלת. רבי נחמן אומר, אם אתה רוצה לפצח את המקום בתוכך שגורם לך לסבול, אתה יכול לפצח אותו בשביל הפרינציפ. כאילו אומר, את כל המנגנון אתה יכול לפצח בקלות, אבל אתה רוצה לפצח את המנגנון שגורם לך לסבול על הפרינציפ, אתה צריך לתת צדקה. זה בתורה ד' לפי הדבר הזה. עכשיו עברנו לתורה ה', לתורה ה', רבי נחמן אומר ככה. מי ש... איפה זה מופיע? ככה. בוא נראה. כשממשיך על ידי המשכת רוחניות אלוהות לתוך צמצומים, היינו לתוך גופים, על ידי זה נתרבה פרנסתו. רבי נחמן אומר, כל המשתף שם שמיים בצערו, דהיינו שממשיך, זה וזה, אזי כופלים לו, את הפרנסה. מה זאת אומרת כופלים לו את הפרנסה? בוא נראה. רבי נחמן אומר כזה דבר, ובזה אולי נסיים את העניין. מה שרבי נחמן אומר זה כזה דבר. רבי נחמן אומר, אתה סובל בחיים, לא בגלל שאין לך. אלא בגלל שאתה מרגיש שאין לך, בגלל שאתה לא מסתפק במה שיש לך. אתה סובל בחיים לא כי אתה רעב, אלא כי לא מתאים לך להיות רעב. אתה סובל בחיים לא כי אין לך, אלא כי אתה אומר לא מתאים לי שאין לי, ולמזלך הגרוע גם שום דבר אף פעם לא יתאים לך. כאילו זה לא שאתה אומר, טוב, אולי לא מתאים לי, ואולי יום אחד יהיה לי וזה יתאים לי. לא, לא, תקשיב, זה אף פעם לא יתאים לך. ולכן רבי נחמן אומר שאם אתה נותן, זה נובע מהמקום שאומר, מהמקום אני טוב לי עם זה, אפילו יש לי יותר מדי. זאת אומרת, יש לי יותר מדי, אני אפילו יכול לתת למישהו אחר. ואז זה עושה לך את הסוויץ' בראש, ואז זה נותן לך יותר פרנסה. עכשיו, מה זה אומר יותר פרנסה? זה לא ייתן לך יותר כסף בבנק. אם אתה לוקח מיליון דולר, נותן חצי, בבנק נשאר חצי. אבל בלב שלך נהיה שתיים. הרי כי קודם היה לך בבנק מיליון, אמרת חסר לי עוד 10. עכשיו בבנק יש לך חצי, אבל אתה אומר יש לי 100.
100 מיליון. החוויה שלך. כי החוויה שלך השתנתה. בדיוק. עכשיו, עכשיו, עכשיו נעשה עוד היפוך להיפוך. אז בן אדם יכול להגיד, אוקיי, אז בוא ניקח את הכל, ניתן, ונסגור את העניין. ונפסיק לעבוד, אז בוא ניקח הכל. ניתן, נפסיק לעבוד לו. אבל זה לא חוכמה. למה זה לא חוכמה? אבל למה זה לא חוכמה? אבל למה זה לא חוכמה? למה זה לא חוכמה? גם את זה הסברתי פעם. למה זה לא חוכמה? כי אם בן אדם ייתן הכל, אז הוא בעצם אומר, עזוב, כסף לא מעניין אותי יותר. אז אם כסף לא מעניין אותך יותר, אז זה גם לא חוכמה שנתת אותו. זה גם לא חוכמה שנתת אותו. אז מה שאנחנו נעשה, אתה תמשיך לקום בבוקר לעבוד, ובסוף היום חצי תיתן. תבין? כי אם אתה תפסיק לעבוד בכלל, אז בסך הכל החלפת התמכרות בהתמכרות, כי אתה אומר, טוב, לא אכפת לי מהכסף, עכשיו מתמכר למשהו אחר, וויתרת על הכסף, לא כי ויתרת, לא כי אתה חושב שיש לך, כי אמרת, הכסף לא יעזור לי, יעזור לי משהו אחר. אני אומר, לא, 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 אתה תקום בבוקר, אתה תעבוד, אתה תזדהה עם המחשבה שאומרת שאתה צריך את הכסף, ובסוף... בדיוק, בדיוק, זה הסיפור. עכשיו, אם אתה לא תיתן בכלל, אז זה תאומלל. אם אתה תיתן הכל, אז גם כאילו עשינו בזה שום דבר, לא עשינו בזה כלום. לכן אתה תעבוד, אתה תתאמץ ותיתן. זה כמו שאומרים למישהו, נגיד שזכה בלוטו, הפסיק, יש כאלה, לדוגמה אומרים לו, טוב, תעבוד כדי לתת. זה הספר של הדבר, שאתה עובד ואתה נותן. משהו לא מחלחל. מה לא מחלחל? זה טוב שלא מחלחל. ברור שזה לא יחד לכם. כי זה נגע מפרסלס. שתיים, שנים, נמצאתי את כל מה שיש. לא, את כל מה שיש זה לא טוב. לא את הכל. נשארתי לי איזושהי מצד שאומר, זה יספק אותי. תודה רבה. אני יודע שמיליון מספיק לי. עד פה אני רווה. לא, זה לא מספיק טוב. אתה צריך להמשיך לעבוד שיהיה לך 100 וכל הכל. לא, לא, לא. זה בסדר. אוקיי. אבל כאילו... עוצר את החזירות שלי בגבול מסוים שאני אומר, אוקיי, זה מספיק. אוקיי. כי איך אמרת קודם, יש לך מיליון, אתה רוצה 10, יש לך 10, אתה רוצה 100. אבל אני אומר, לא, הגעתי למיליון, אני אומר, תודה רבה, זה מספיק. אבל אתה באמת חושב שזה מספיק, אז מה השאלה? השאלה, קודם דיברת, עכשיו דיברת... אתה יודע מה קורה לבן אדם שאומר, מספיק לי מיליון? אתה יודע מה קורה לו? בלילה הוא רועד מפחד שיהיה לו פחות ממיליון. כאילו האלוהים שלו זה המיליון, זה האלוהים, עד המיליון, אל תיקח לי פחות ממיליון. הוא מפחד שיהיה לו פחות ממיליון. יש פה בעייתיות מסוימת. היה אחד שאמר לא אכפת לי שלא יהיה לי כסף. יום אחד הוא לא מצא את הארנק. איזה חרדה הוא נכנס. בסוף הוא מצא אותו, אבל הוא נכנס לחרדה שהוא לא מצא את הארנק. אבל אמרו לו, רגע, אבל אמרת לא אכפת לך שלך כסף, מה אתה לחוץ? לא, אבל זה גם להחדיר להכרה שלא אכפת לי כסף. זה אומר שאתה הכל כביכול בסדר, דהפוך על הפוך. תראה, כדי לחיות טוב, באמת, אתה צריך להגיע למצב שמבחינתך, גם אם יקחו לך הכל וישאירו אותך עם מינוס בבנק 100 מיליארד, זה לא מוזיז לך. מי ייתן לך 100 מיליארד בבנק? אמרתי, גם אם יפילו עליך תיק, גם אם יפילו עליך תיק, גם אם יגידו אתה מיידוף, יגידו אתה מיידוף בכלל. לא משנה, לא משנה, אני אומר בעיקרון, בן אדם שתראה, החתול, פה, הוא לא מזיז לו, הוא לא מזיז לו, מבחינת התגיד. הוא כבר יותר מוכן ממני. אז אני מסביר. התנאים שלו מתאימים לו, אני לא מתאים לתנאים שלו. הוא לא יכול להתחלק. מי החליט? שהייתי אינדיאני. שהייתי אינדיאני, הייתי עם אחד תנאים של החתול. פתאום לא מתאים לי חתול, אני צריך בית עם מזגן, עם זה. מה אתה צריך? פעם היית חתול, מאיפה באת? באת מהקוף בכלל, מה אתה פתאום? לא באתי לי לאכול בננות. זו רק השעה. תחזור. זו רק השעה שבאתי מהקוף. זו לא הוכח. הוא הוכח. הוא לא הוכח. פה הוכח. עכשיו הוכח. רגע, לא, מה שאני בא להגיד... הנקודה לא התחבדה, כאילו... מאוד פשוט, מאוד פשוט. יש לך אחיזה, לא משנה. שזה מספיק לי? למה זה לא מספיק טוב? אני אסביר לך. קודם כל, זה לא שזה לא טוב, זה לא מספיק טוב. או לא מספיק, אלא אני מודה על מה שיש. אני מסביר לך, אני מסביר לך. כל פעם שאתה אוחז במשהו מוגדר, אתה לא מספיק חופשי. עכשיו, עכשיו, עכשיו. אם תוותר עליו לגמרי, לא יהיה חיים. אם תגיד, יאללה, לא אכפת לי, לא אכפת לי להיות רעב, אז אני לא אוכל בכלל, אז לא יהיה חיים. ואם תגיד, אני לא מוכן, ואם תגיד, אני לא מוכן להישאר רעב, אז גם תמות, כי אתה כל מה תאכל, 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 תאכל כדי להיות רעב, אתה גם תמות. אתה צריך את האמצע, אבל האמצע אומר, אני גם אוכל וגם לא יותר מדי. מה זאת אומרת? כל פעם שאתה נאחז במשהו, תחפש את האקדח הקרוב, תראה בו. תבין? זאת אומרת, אם אתה מרגיש שאתה נאחז, זאת אומרת, טוב, טוב, מספיק לי מיליון, אבל רק שלא יהיה לי פחות, לא, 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 לא טוב, לא טוב, לא טוב. אני אסור לי לאחז במיליון. עכשיו אני צריך להוכיח לעצמי... שאני רוצה עשרה.
לא, לא, אין בעיה, אני גם רוצה את העשרה וגם מספיק לחצי. אתה צריך את שני היפוכים, את שני היפוכים. אם אתה אומר אני לא רוצה כסף בכלל, זה לא טוב. אם אתה אומר אני רוצה יותר מדי, זה גם לא טוב. ואם אתה אומר אני רוצה באמצע, אז אתה עוד פעם נאחזת. אתה עוד פעם מפחד לאבד משהו. בוא נגיד, שאתה אומר מספיק לי מיליון, אתה בעצם אומר אני מפחד להישאר עם 100. אתה כאילו אומר לאלוהים, תקשיב, אני אוהב אותך, רק אם אני נמצא במצב של הדעיה על מה שיש לו, מאחז במיליון לדעה. זה יותר טוב ממי שמתלונן. מה שיש לי, תודה רבה. זה יותר טוב ממי שמתלונן, אבל האם באמת אתה תודה לאלוהים גם אם תקום בבוקר ותגלה שאין לך כלום? או שאתה אומר לאלוהים, תקשיב, אני אשם בלילה בשקט, אבל בבקשה שמור לי שם על הכסף. זה אותו דבר. בין לקטר לבין אותו. נו, אבל אם הוא יקום בבוקר ולא יהיה כלום, מה תהיה לו הברירה בדיוק להתלונן למי? לא, אני מקבל מול עצמו, מול עצמו. מול עצמו, כן, אמרתי. תקשיב, תקשיב, זה קל לדבר, זה קל לדבר. אני יודע, אבל כמה הוא היה עמיד באותו סיטואציה וכמה הוא קם ממנו מהם. אל תסתבך, אל תסתבך. כשאתה לוקח משהו, נגיד לדוגמה, אתה החלטת שאתה רוצה מיליון, ויש לך נגיד מיליון, כשאתה אומר עכשיו אני אעשה אקט היפוך, ניקח 100,000 ניתן, למי? תזרוק בלפח, זה ללך לפח הקרוב, זרוק, שרוף באש, לא משנה מה. אתה בעצם מוכיח לעצמך, לא, אני לא תלוי בכסף. אתה מוריד מהאחזות. עכשיו, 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 רגע, רגע, עכשיו, למה אני לא אומר לך, תיקח את הכל, תזרוק? כי אז גם לא נתן שום דבר. גם אז לא תוכל להמשיך ללחוד, אז אני אומר לך, תמשיך לעבוד, אל תסתפק במיליון, אפילו תקום בבוקר תעבוד, אני לא אומר לך כמו בטוח, אבל תעבוד. אבל בסוף היום, תיקח ותיתן, שזה כאילו, יש לך את שניהם. כי אם אתה אומר מספיק לי, אם אתה אומר מספיק לי מיליון, אתה הופך את עצמך לנכה. אם אתה אומר מספיק לי מיליון, אתה הופך את עצמך לנכה. למה נכה? כי אתה מפסיק להתפתח. לא מספיק לי מיליון, רוצה 100. לא מספיק לי 100, רוצה 100 מיליון. לא מספיק זה, רוצה טריליון. גם אם יהיה לך את כל הכסף של הסינים, תמשיך לעבוד. טוב מאוד, תמשיך, תאמץ, עוד. אתה תאמץ שכל הכסף שבעולם יש לך, למה? זה מפתח אותך. אבל אל תשקע באשליה. כל יום קח חצי ותן, לדוגמה. תבין? כאילו, להגיד מספיק לי, זה גם בסוג של נכות. מה מספיק לך? מה אתה לא רוצה יותר? מה אתה מדכא את עצמך? יותר שיהיה לך יותר טוב. תגדיל את הציפיות, אבל אל תאחז בהן. אתה מבין מה? כאילו, אל תזהה את היחזות, ותתקוף אותה משני צדדים. גם תגיד אני רוצה יותר, וגם תגיד לא אכפה לי שלי פחות. אל תאחז. אנחנו יכולים לדבר אבל על כמה וכמה מישורים. במישור אחד שאני מסופק, ובמישור שני שאני לא מסופק. יש, אני לא משנה מה אתה מסופק. או שאתה אומר כל מישור... אתה תלוי רגשית, אתה תלוי רגשית במשהו, בדיוק. ברגע שאתה רואה שהאושר שלך תלוי במשהו, נגיד לדוגמה שיש לך, נגיד, 3 מיליון, נניח, ואתה קם בבוקר, הבורסה אולי יורדת, אתה אומר, איזה מזל שאני מעל המיליון. כזה מפעמים לך בראש, איזה מזל שאני מעל המיליון, העיקר שאני מעל המיליון. כאילו יש לך אלוהים חדש, קוראים לו מיליון. העיקר שיש 6 אפסים. אתה צריך להגיד, לא, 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 לא. עכשיו, שאני לא אומר לך, תיקח את כל 2 מיליון, תן. מה שאתה אומר לי עכשיו... אני אומר לך, תוכיח לעצמך שאתה לא מפחד להגיע פחות למיליון. אני לא אומר לך גם תיקח, אתה יכול להגיד, טוב, אז בוא ניקח את כל הסכום, נשאר עם 900 וניתן את השאר. אני אומר לך, לא, תגיד לעצמך, אני רוצה שיהיה לי הרבה יותר ממיליון, אבל עדיין אני אקח כסף ואיתן. שאז כאילו השגת את שני היפוכים. גם אתה אומר אני רוצה יותר, וגם אתה פועל הפוך, כי אם אתה נותן, אז זה אומר שאתה לא רוצה יותר. נכון, אני גם יעבוד ואני גם איתן. מה אתה מבין? אתה מבין? מסתדר יותר טוב? מסתדר לי הקטע של לא להאחז במשהו מסוים. לא לשום צד, לא לצד הזה. לא לצד הזה, לא לפה, לא לפה. בדיוק, זה לא אומר לך, נגיד אצל הרוחני, שאלת קודם למה הרוחנים אין להם כסף, כי הם בורחים, הם שונאים את החיים, הם מעודדים אהבה, אבל בעצם הם שונאים את העולם הזה. בדיוק הם בורחים ממנו, והם לא עובדים, בדרך אגב, בדרך כלל אנשים שלא עובדים. לא דווקא לא עובדים, אלא גם לא אנשים... הם לא שאפתנים, אין להם שאיפות. כאילו, תראה, בדרך כלל, מי הולך לרוחניות בדרך כלל? אנשים לוזרים. הוא לא הצליח בעסקים, אז הוא מאוד רוחני. רוחני, אתה לוזר. זה נכון, אחי. אני לא יודע אם זה נכון. רוב הרוחניים... למה אתה הולך לרוח? רוב הרוחניים... לא, אני לא לוזר. לא, אמרתי רוב, רוב, רוב. רוב, רוב. חלק, יאללה. אני הלכתי לרוחניות אחרי שהבנתי שזה לא נותן לי הגשמיות. לא במקום, לא כאילו הצלחתי. אם הייתי אמרתי, אני בכל דרך שאני... אמרתי, אני יודע שאני יכול להצליח, והצלחתי באופן יחסי, אבל קלטתי שזה לא נותן לי להנאה. אני רוצה, העליתי את הרף. מבחינתי הרוחניות הייתה להעלות את הרף. אמרתי, יותר קל לי
להרוויח פה מאשר להיות מאושר. אז בוא נעלה את הרף, נהיה מאושר. תמיד זה היה להעלות את הרף. אבל הוא לא יודע לשכנע את ההוא לקנות, והוא אומר, אין לי כוח לשכנע אותו לקנות, בוא נהיה מאושר בלי. כי אתה לוזר. ולכן הוא גם לא צריך להיות מאושר, כי אם אתה לא יכול לשכנע את ההוא לקנות, איך צריך לשכנע את עצמך להיות מאושר? יש בן אדם שבכל הממדים הוא משוחרר. אה? בכל הממדים אתה משוחרר? אני? לאו דווקא אתה, זאת אומרת להגיע למצב שאתה משוחרר בכל הרבדים, כאילו לא... כן, כן, כל ההיבטים. כל ההיבטים, חברתיים, רגשיים, שכליים, הכל, הכל. רגע, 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 אבל מה שאני בא לחדד, מה שאני בא לחדד, שפה, פה זה שונה מהרוחניות, זה לא רוחניות של אל תתאמץ למען החומר, תתאמץ, החומר הוא מכובד מאוד, והחומר הזה לא באיזון, בקיצון, הכל אתה רוצה, שום איזון, ועכשיו אתה רוצה לכבוש את כדור הארץ, אתה גם יכול להיות שתיים, שום איזון, אתה רוצה את כל הקופה כולה, אבל עכשיו תעשה את ההיפוך, עכשיו תביא את זה מבפנים, ותמשיך לעבוד בחוץ. את כל איזה היפוכים, תבין, ככה יש חיים, תבין, לא, לא מרחת תברח מהעולם, לא מחיים מקללים אותך בעבודה, תעבוד פחות שעות, לא, לא, תעבוד יותר שעות ותלמד להסתדר. מה רצית להגיד? שמתי לב ש... כאילו מהשיחה הזאת זה כדאי, רצוי לתרגל את ההיפוכים גם בדברים, כאילו בדברים קונקרטיים, לא רק בחשיבה, כאילו שזה אפשרי גם ב... ממש במעשה לתרגיל את ההיפוכים, זה... ככה זה הופך את זה למעשי ולא לתיאורטי. כן. לדוגמה, נגיד ממני לדוגמה, נגיד שבי יש רצון לתת וגם רצון לקבל. ככה יש בעולם, לתת ולקבל. עכשיו נגיד שאני נגיד פועל מתוך רצון לתת, אבל אז אם אני אפעל רק מתוך רצון לתת, אז כבר אין לזה משמעות. כי אני כבר לא, כבר אין משמעות לנתינה, אז לפעמים לא, סטופ. עכשיו תבטא את הרצון לקבל. אז נגיד אני פועל מרצון לקבל, ואז אני רואה שאני נאחז בזה יותר מדי, סטופ, עכשיו תעשה רצון לתת. תבין? תכף דוגמה, לדוגמה, נגיד שמישהו בא לפגישה, נגיד, ואז הוא משלם כסף. אני משלם כסף, למה? מסיבות כאלה ואחרות. עכשיו, ממה נובע זה שאני רוצה ממנו כסף? מרצון לקבל. אבל אז פתאום אני אומר, יאללה, שב איתו זמן כפול, מהרצון לתת. תבין, גם לקחתי לו את הכסף וגם ישבתי איתו כפול. תבין? אז כאילו, הייתי אומר לו שבוע שב בחינם, אז לא ביטלנו את הרצון לקבל, רק את הרצון לתת. אז גם אין משמעות לנתינה. כי יותר קשה לשבת עם בן אדם שעתיים כשאתה גובה. לא, כשאתה גובה, בדיוק, בדיוק, בדיוק. כי אם אתה אומר, תראה, אני עובד בחינם. אז אם אתה אומר, אני עובד בחינם בכל מקרה, אז אתה לא באמת חווית את הנתינה. לא, אני אגבה ממנו את הכסף, ואני אשב איתו שעתיים, שזה דבר בהיפוכו, דבר מה היגיון. כן, עכשיו, אם כל אחד, עכשיו תסתכלו עוד היפוך, אם כל אחד שהיה בא לשעה, הייתי יושב איתו שעתיים, אז גם בזה כבר לא נותן כלום, כי אני יודע מראש שאני בשביל לשעתיים לוקח לו X. לא, אז אני עוד פעם, אז אני כבר לא חוכמה שנתתי לו שעתיים, לכן לא, אני אומר לו, אני אשב איתך שעה, אני מסתכל בשעון על השעה, ואני ממשיך, לא, וגם לא תמיד, כי אם אני תמיד אמשיך, אז אני כבר יודע שאני ממשיך, אז זה לא נתן כלום, לפעמים אומרים, תקשיב שעה. לא יוצא אפקט חדש. בדיוק, ולפעמים אתה, בדיוק, אתה גם תגיד לו, נגיד לדוגמה, גם הספר עולה כסף, ואם אין לו, ניתן לו את זה בחינם. אבל אני קודם אגיד לו תשלם, ואני גם ניתן לו בחינם אם אין לו, כמו שהוא אמר נגיד. אם תגבה את הכסף, ושגם זה כאן, לפעמים אתה אומר, כך בחינם, לפעמים אתה אומר, לא, אני לא מוכן לתת לך בחינם. לא, אתה תבין למה, מה ההיגיון? כי יש לך את שניהם, אתה גם נותן, אתה גם מבטא את הרצון לתת, גם מבטא את הרצון לקבל. אבל אליעד, אתה עושה את זה רנדומלית, או שזה תמיד בהתאם למה שאתה מזהה, שזה היה נשמד אליו? אין לי מושג לפי מה אני עושה את זה, וזה גם לא מעניין אותי. את ספה לי, את עושה באותו רגע. לא, אני עניתי לך יותר, זה כמו לשאול את אלוהים, לפי מה הוא מחליט מתי ירד גשם. לא, אולי כשאתה שם לב שאתה נאחז במשהו. לא. זה לא באמת, גם, את רוצה גם, אבל זה לא באמת משנה. כי מפרספקטיבה מסוימת לא אכפת לי מי רק לתת, מי רק לקבל, אם יהיה, אם לא יהיה, אם יש, זה לא משנה. אני רק אומר שככה זה מתבטא. לא שאני, זה גם באופן מודע, אבל גם באופן בלתי מודע, זה כאילו קורה מעצמו. לא שאני מתאמץ, אין לי סדר יום, אני לא אומר, טוב, עכשיו זה כן, זה לא. למה? כי אם אני אתן לכם דוגמה נוספת. עכשיו בוא נסבך את זה עוד יותר. אם בן אדם נגיד לוקח 100 ספרים, והוא אומר 50 אני מוכר, 50 אני נותן, גם כן לא נתן את האפקט. לא. למה? כי אז מראש הוא כבר ננעל. טוב, 50 ויתרתי,
50 אני גובה, לא, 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 לא. אז מה אתה אומר, תעבוד בספונטניות שלך? לא, אני אומר, תעבוד בספונטניות עם היפוכים. תגיד, אני עכשיו רוצה לקרוא את הכל. אני לא רוצה מזה, לא עצמו ללמה. כי אתה עובד בספונטניות, רק בספונטניות, אז גם נשאר אותי, נשאר. אני נעת בספונטניות, שחר את הספונטניות, אז אני אצליח. רגע, אני מסביר לך תכף, אם אתה קם בבוקר... מה השינויים, תהיה גם... ואז נעת, מה אני נעת? לא, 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 אבל לא, תעשה את זה. תעשה חלק אקראי, ואם אתה נגיד לדוגמה, נגיד לוקח 50, נגיד 100 ספרים, ואתה אומר, את ה-50 אלה אני נותן מתנה, 50 אלה אני נותן. עכשיו, כל פעם שאתה ניתן מתנה, זה כבר ויתרת מראש, כי פעם, כי כמה פעמים נתת? פעם אחת. כי ברגע שקנית 100, אמרת, נתתי 50, באותו רגע, רק פעם אחת ויתרת על הכסף, לא 50 פעם. נכון. כי כמה פעמים חווית אני מוכן לוותר על הסכום? פעם אחת. ברגע שאמרת, 50 אלה מתנה, באותו רגע, כמה פעמים חווית אני לא רוצה את הכסף? פעם אחת, בדיוק. ואם אמרת אני רוצה את הכסף, כמה פעמים חווית את ה... אני מוכן להילחם למען זה? פעם אחת. תגיד לא, זרום, קנה את כל הסטוק, עכשיו קום בבוקר, תגיד יאללה, עכשיו עם כסף. צר לי פה קונפליקט מסוים. שכנע אותו. סיימת? אוקיי, עכשיו אחרי זה, עכשיו אחרי ששוכנעת שאתה יכול לשכנע אותו, עכשיו תן אחד בלי על חשבונך. ואז אתה חווה את הנתינה, ביותר פעמים. עכשיו, מה שמסופר על רבי נחמן, שהוא היה לוקח כסף, היה מקבל דמי כיס, אימא שלו. היה מקבל, לא, שהוא היה עוד ילד קטן, רבי נחמן, תקשיבו, היה מקבל דמי כיס, נגיד קיבל 10 שקלים, והוא נותן את הכל לצדקה. אבל רבי נחמן לא לקח את 10 שקלים ונתן לצדקה, הוא פרט את זה ל-100 של 10 אגורות, אז זה הולך ונותן 10 אגורות, הולך עושה סיבוב לפארק, אומר איזה כיף, יש לי 9.90 שקל, ועכשיו אני יכול לקנות בזה בתים וזה וזה וזה. סיימת לפנטז על הכסף, ועכשיו תחזור, תן עוד 10 אגורות. אוקיי, זה קשה, אתה אומר, אוקיי, סיימת? ועכשיו לך תחזור, תגיד איזה טוב שיש לי כסף, אפילו לא רק איזה טוב, אפילו לך תקנה בו משהו, שתרגיש שזה, תרגיש שיש לי ושתרצה. יפה, סיימת? תחזור. תן עוד פעם. אבל... לא בבת אחת, כמו נדע בבת אחת. אבל... טוב, שכח. אבל השורש יותר קשה אם הוא היה צריך ללכת לעבוד ולהביא את זה ולהפך את זה. זה משנה, באופן יחסי אליו, באופן יחסי אליו. אני מסכים איתך. נכון. אם אתה נותן לי, זה מעניין אותי לתת לי. זה לא השיחה. אני מסכים, מה שאמרת, זה נכון? זה השיחה, זה השיחה. זה לא השיחה. אם לא, אתה צריך לשחרר. מה הבעיה? אומר לך, תביא את ההיפוך, אם אתה חושב זה לא השיחה, תגיד את ההיפוך, זה כן השיחה. הוא צודק, הוא אומר שזה עוד... נכון, אני מדבר איתך שהוא היה ילד בגיל 6. הוא היה יכול לתת את אותו כסף שהוא לא עבד. כן, זה פואנטה אחרת. הוא הלך להתמודד עם סוג של התמודדות, זה לא קשור בעניין. כרגע יש לי את ה-10, זה לא משנה אם עבדתי או לא עבדתי. לא, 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 זה משנה, לא, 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 זה משנה. הוא אומר שיש לי. תקשיב. יש לי, מה שקיבלתי, יש לי. מה שאתה אומר זה נכון, אבל הוא אומר שאם אתה עבדת על זה, זה עוד יותר קשה. זה מה שהוא אומר, אתה מדבר על היבט אחר. כל אחד בהיבט שהוא מסתכל. נכון. זה מה שלגבי מה שאתה אומר. רגע, תסיים אתה. עכשיו אני אקבל ירושה 100,000 שקל, אוקיי? אוקיי. אל תיתן את זה מלכה. אז יהיה לי יותר קשה לשחרר מאשר 100,000 שקל שעבדתי. ברור. אני לא חושב. אתה חושב. אני אגיד לך למה הוא צודק. הוא לא צודק. אני אסביר לך למה הוא צודק. כי אם יש לך מספיק כסף, זה כבר לא משנה לך איך הוא הגיע אליך. כלומר, מה זה משנה אם הוא הגיע אליי מפה? זה אותו דבר, אני בכל מיני... התייחסות. נכון. זה תמיד באופן יחסי, בסדר. הוא בא להגיד, תקשיב, השאלה היא כמה קשה עבדת בשביל הזה, אבל כאילו כמה זה חשוב לך? זה לא משנה מה זה, כמה זה חשוב לך? זאת השאלה. זאת השאלה, כמה זה חשוב לך? כמה אתה רוצה את זה? כמה תוכניות יש לך לעשות עם הכסף? כמה פינות לסגור? אמינו כמה פינטזת על המאה האלה שעכשיו אתה הולך לקנות משהו? כמה זה חשוב? זה השאלה. מה רוצה להגיד? רוצה להגיד משהו שעלה לי בראש, כי אז פתאום בא לי, התהפך לי שם משהו, מה שאמרת. אז נוצר, ויש פה איזה תהליך שהוא כביכול נראה שהוא תהליך מצד מסוים משנה, מצד שני, זה שוב פעם, חוזר לסוג של קבצנות לביזיונות כביכול. ואז בעצם, עדיין אתה בלשמה, ועדיין אתה לא... טוב, בוא אני אהפוך את כל מה שאמרתי. מה ההיפוך של כל מה שאמרתי מההתחלה? למה כל מה שהסברתי עד עכשיו לעשות זה אסון גדול מאוד ולא כדאי להקשיב למה שאמרתי? צריך גם היפוך. בסוף אתה צריך לעשות את שתיהם. כי מה שאני בעצם אומר, זה תקשיב. זה לא משנה מה אתה מבין, זה משנה מה אתה עושה. תתחיל לעשות ככה, תתחיל לעשות. כאילו הפוקוס עבר למה אתה עושה ולא למה אתה מבין.
זה החיסרון, כי אני כאילו אומר לך, תעשה, תעשה, לא משנה איזה, תעשה, הפוקוס עבר למה אני עושה, במקום למה אני חווה כשאני עושה. אבל מה ההיפוך של ההיפוך? ההיפוך הוא תקשיב, אתה צריך לחבר אותם, אתה צריך לחבר. עכשיו, מי מה צריך לחבר? אולי לא צריך לחבר. אולי אני יכול לזרום רק עם הזה, רק עם הזה, נכון? גם אפשרות. בסדר, הכל אפשרות. אני אבל אומר שברמה הפרקטית, אתה, אם אתה רוצה להפוך את הדבר למעשי, תהיה מודע לכך שכשאתה מתחיל לעשות אותו בצורה מעשית, אתה גם עושה, לא רק מדבר, אתה גם עושה. נגיד לדוגמה, נגיד שבעירייה, נגיד שלא בא לך שהיא מעצבנת אותך, אתה אומר, עכשיו אני אתזמן את עצמי לעוד ביקור. ככה, בוא נבקר שם עוד פעם. בוא נבקר שם עוד פעם סתם, בוא ניזום תקרית ונבקר עוד פעם. לעשות את זה כל זה. רגע, למה? כי הוא נמנע מלעשות את זה עכשיו? כן, כן, עכשיו, למה זה טוב? למה זה טוב? כי לא נמנע. הוא לא נמנע מכלום בכלל. למה שידעת שם? לא, אני אסביר, את לא היית פה פעם קודמת שדיברתי איתו. שמעתי את ההוצאה, אבל... אני אסביר, הכוונה היא, הכוונה היא, הוא נגיד עכשיו יושב בבית, אומר, וואלה, איזה רוחני אני, אני מבחינתי, אם מבחינת אותי בעירייה, לא אכפת לי. באמת, בוא נבדוק. איך שר, נבדוק. אומרים... בנה, בוא נבדוק. הוא שחרר. שבוע שעבר ראיתי בן אדם יוצא, קיבל לא עוד דוח, וזה מעצבן אותי. עוד דוח? אה, מעצבן אותך? לא, לא. תקשיב, אתה צריך להתחיל... מעצבן אותי לראות שבן אדם מקבל. אתה צריך להתחיל לבקר שם יותר. אבל עם הספר, אבל עם הספר, תקשיב רגע, עם הספר, ואז אתה עושה את הדבר והיפוכו. לא, זה תדעי כמה ספרים צריך. אז תשחק, חמישים ספרים שהוא לוקח היום, לפי דעתי, הוא יש לו משימה, אני אראה את תל אביב. אני אלך לצחוק, מה אתה אלך? עכשיו, עכשיו מה קורה? אתה מסכים? אני מסכים, אבל, אני מסכים, אבל, אבל. אם עבר את כבר את הבעיה. לא. הבעיה של מי השאלה? השאלה הבעיה של מי? אבל אתה צריך לה... תקשיב, מה אתה אומר? עד שהוא לא אוכל, אתה לא אוכל. אני אכלתי כבר, אני נסע לי בדרך. הוא, אני חפש שהוא ניסה בדרך, שהוא בא לשמיץ עכשיו. טוב. יבא צדיק, נפש, חברו. לא בעירתו, חברו. אוקיי.